תחזיק את זה ביד, נכון גם? בעזרת השם יתברך, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה ברכוש. אינטה. ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לכל בית ישראל, לאמא רחל, השכינה, משיח, ירושלים, נעשה ונצליח, בן שדי ברחמיו עלינו ירוויח, אמן. נפתח בשיר שהקדוש ברוך הוא הכי אוהב. איזה שיר הקדוש ברוך הוא הכי אוהב? מי יודע? שבחי ירושלים את אדוני, כי חיזק ברכי שעריך ברך בנייך בקרבך צריך לצאת לטלפון למספר הזה תחייג לי רגע שנראה שזה הכל מחובר 053 הללי הללי אלוהי ציון הללי שבחי אלוהייך ציון לילה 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 טוב, בעזרת השם אולי נדבר בלי מיקרופון, ככה? שומעים טוב, לא? יש נשים למעלה, לא יודע. יש נשים למעלה. השתבח הבורא, השתבח הבורא בכל עולמות. שומעים טוב? לא, בסדר, הוא קצת ככה רעשים. הכל טוב, זה מים אחרונים, חובה הלכה מדרבנן. השם ישמור עליכם, שומעים טוב אבל? אם אני אדבר ככה, שומעים טוב הרבנית? איך, למעלה? הבנתי, כן, בסדר, הנה. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא בכל עולמות. השם ישרוף את עזה, אמן ואמן. תגידו אמן. ככה, עזרת השם. הצדיק? מחילה רב, סליחה. טוב, אז יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל, השכינה, ירושלים. כל בית ישראל, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. רבותיי, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי. והריני מתחרט, חרטה גמורה. על כל מה שהכעסתי את בוראי. והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך. מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. נגיד פסוק, תגידו בסוף אמן, והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו. בעזרת השם יתברך, רבותיי, אני נוגע בכל מיני נושאים, כל מיני דברים, בעזרת השם יתברך, ולא להתבייש, להרים את היד, לשאול שאלות, כן, כן, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, ועל ידי זה יהיה לעילוי נשמת אלה רחל בת רבקה, שנפטרה בשם טוב לבית עולמה רוח אדוני, תניחנה בגן עדן יהיה וכל מינות ישראל, לשכבות עמה בכלל, הרחמים והסליחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. נשמתה צורה בצורה חיים, אמן ואמן. ולהצלחת ליאת ושלום, רבנית ליאת ורבי שלום היקר, שמארגן ככה מקהיל ויקל השם,
את כל העדת בני ישראל, זה הזכות גדולה ועצומה, שלום היקר, חילך לאורייתא. שדי ישפיע עליכם שפע בלי די, הצלחה בכל, תורה ויראת שמיים, שלום בביתכם לעולם, פרנסה בשפע, השם עליכם תחיו. הבנתי שכבודו טס, יוצא הרבה לחוץ לארץ, שהשם ישמור עליך. כן, פשוט זה עולה עכשיו בכל העולם וחבל לפספס את זה. כן, אם אפשר תבדוק רק שזה הכל בסדר, כן? כן. אותו מספר, כן, שזה רואים טוב הכל, הם מאחורי כל ה... כן, מאחורי הפרגוד בסייעת הדשמיה, רק שישו שהכל טוב ויתגדל ויתקדש שמרבה. אז כמו שאמרתי, רבותיי, בעזרת השם, לא להתבייש לשאול שאלות, ולא להתבייש גם להקשות עליי. רב מכילה, רב, איך הרב אומר דבר כזה? מכילה, רב, ראינו ביביה אומר משהו אחר. ראינו בן ישחי אומר ככה, מרן חידה אומר ככה, כף החיים אומר ככה. לא להתבייש להקשות עליי גם, אנחנו באנו ללמוד. תורה היא וללמוד אנחנו צריכים, בעזרת השם יתברך. ובסייעת הדשמה נעשה ונצליח ואל שדי ברחמיו עלינו ירוויח, אמן ואמן כן יהי רצון. אמן ואמן. קבל אישור רק, השתבח הבורא? בסדר? יופי. יופי, ברוך השם, יתגדל ויתקדש שם הרבה. אז ככה, רבותיי, תמיד בפתיח שלי, אני לא יודע אם פעם ראיתם איזה רב שדורש ואומר, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. שמעתם פעם דבר כזה? יש איזה רב במדינת ישראל שדורש ברבים בכל העולם, ולפני שמתחיל את הדרשה, אומר, תעשו תשובה, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. הרי אני מקבל עליי מדוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלך ושמעת בקולו. שמעתם דבר כזה? אז הרבה גם יש להם תמה. אם לא שמעת, זה אומר שהוא גם אולי, יש לך אולי איזה תמה, הרב, למה צריך את זה? ברוך השם נכנס לבית המדרש, כולם יושבים בבית המדרש, אדם עושה מצווה, הוא נקרא צדיק. אז מה השאלה? יש שאלה? איך קוראים לך צדיק? לא, לא, אתה אל תסתובב, צדיק. אח שלי גיבור, שותף שלי, איך קוראים לך? כן, אמנואל? רבי אמנואל היקר. רבי אמנואל, מה אתה אומר, מזברה? מה העניין? מה אתה אומר? הנוסח, כן, העניין של התשובה וכולי, מה העניין? אולי את הקטע שבאשר הוא שם. כן? שאולי ברגע שאותו רגע שהוא בעולם המשפטים האלה של התשובה, אז... יש, יש. תודה רבה. הבנתי, אתה אומר יש אולי יותר כוונה, רבי אמנואל. אשריך. רבי אמנואל אומר שעל ידי שאנחנו ככה מתעוררים, יש ככה יותר כוונה. אני לא צמא, אז אני לא מברך. יודעים את המשנה, שותה מים לצימאו, מברך שהכל נהיה בדברו. אני שותה רק כדי לדבר ברצף. בעזרת השם, מקווה שזה יעמוד. בסייעת הדשמיא, אז יפה, רבי אמנואל היקר, אומר זה, ככה יהיה לזה עניין גדול. רבותיי, תקשיבו טוב, תשמעו משהו מדהים. בסייעת הדשמיא, מסתם אני מאמין שיש פה אנשים שכן יודעים את היסוד הזה. רבי אמנואל נגע בזה, אני קצת אחדד את זה. אני אגע בזה, ובעזרת השם יתברך, השם יהיה בעזרנו שבאמת יחקק לנו על הלב. כתוב בזוהר הקדוש שאסור בתכלית האיסור ללמוד תורה בלי לעשות תשובה. שזה ירד לנו קודם ללב. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אסור ללמוד תורה בלי להרהר בתשובה. רבי שמעון בר יוחאי מסביר את הדברים. אומר רשב"י הקדוש, מלכותא דארעא כמלכותא דרכיה. המלכות בארץ זה כמו המלכות בשמיים. ואומר הרב, תדע לך, יש דג טורף. זה הפרנה. זה להקות של אלפים, רבי אמנואל. אלפים, אלפים, אם לא עשרות אלפים. זה דג שהוא בגודל כזה לערך. חצי ממנו זה רק מלטעות, זה פה. סכינים, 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 זה משהו מדהים. מי שראה את הדבר הזה? זה פה לפלאות, רואים איך פרה. 800 קילו טון, יורדת, חוצה את הנער. ולהקות של אלפים, אלפים, עשרות אלפים, איך הם אוכלים אותה, את הפרה? מנקים אותה, דקה, אתה רואה את העצמות של הצפות על המים. משהו מדהים. מי שראה את הדבר הזה, יודע מה אני מדבר. זה הפרנה, היא דק טורף, זה סוג של דק טורף. אומר הזוהר הקדוש, מלכותא דארעא כמלכותא דרכיה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש פרנה בעולם הזה? יש פרנה ברובד הרוחני. מה זה הפרנה הזאת? זה המשחיתים, זה המזיקים.
זה הסיטרא אחרא. זה כל מה שהאדם ברא בראיות אסורות, בלשון הרע, נידה, גויה, אשתי, שפלה, זר על בטלה, חילולי שבת, חילת חמץ בפסח, חילה ביום הכיפורים, והוא רחום יכפר עוון. אלה קריטויות, אלה עבירות, שאם אדם עובר עבירה אחת כזאת, כמו שהזכרתי, יש ראיות ברמב"ן הנחמני בספר שער הגמול, שכל אחד כזה זה 200 מנות חזיר. כל איסור קראת, אדם שחי עם בחורה קראת, יש לו חברה, אין חברה אלא עבירה, זה לא חברה, אין דבר כזה. אז כל פעם שהוא בא אליה ומקיים, זה אומר, לאו, איסור מן התורה. חיים שלי מאמי, לא טבלה במקווה, נידה. כתוב בתורה, אלישה בנידה תומתה לא תקרב, אחרת תקרת הנפש ההיא מהמאה, זה איסור מן התורה. כי הם איתה יחסיים, הוא חייב קראת. חילל שבת, חייב קראת. כל הקריטויות שבתורה, אם יש לאדם בידיים שלו את האבונות האלו, אנחנו נראה בהמשך, אני אביא לכם הוכחות מוצקות, שתשובה לבד לא מספיק. ותביאו לי את הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק ב', הלכה ב', מודה ועוזב ירוחם, נפרק גם את הרמב״ם בלי נדר. בואו נעמוד על הנקודה הזאת תכף, אבל קודם כל נבין שאסור ללמוד תורה. בתכלית האיסור, על פי הזוהר הקדוש, על פי הבן אישך הקדוש, על פי מרן הקדוש, מרן חידה, על פי רבנו ארי בעץ חיים, כולם מביאים בתכלית האיסור שאסור לאדם ללמוד תורה בלי לערער בתשובה לפני. ולמה? מה הפחד? שהוא ייתן את התורה הזאת לסית רחה, לקליפות. כי אם אדם עשה עבירה, אז הוא בגדר רשע. ואם רשע לומד תורה, הוא נותן את כל האור של זה, לאן? לסית רחה. הבן אישך הקדוש, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן אלינו אמן. מי שלא יודע, אני הייתי מת, היה לי משפט בשמיים, מי ששפט אותי זה רבנו יוסף חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה. אספר לכם גם את המשפט שהיה לי, את המוות, נשאיר את זה לבסוף, בעזרת השם. רבנו יוסף חיים אומר, מביא פרקי דרבי אליעזר. פרקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר אומר בפרק חף, רבי צדוק אומר, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, או אינו שומע מאחרים, מה המשך? אינו רואה סימן ברכה לעולם. זה הלשון של פרקי דרבי אליעזר. זאת אומרת, תפתח 100 עסקים, 100 עסקים, 100 עסקים ימותו לאדם. לא יעזור לו כלום. כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, אינו רואה סימן ברכה לעולם. ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. הבן אישך הקדוש אומר, כל שאינו מבדיל על היין, הכוונה יין זה סוד, יין זה התורה הקדושה. כשאדם נכנס מבחוץ לבית הכנסת, לבית המדרש, או כשאדם רוצה לעשות מצווה, הוא חייב לעשות הבדלה, המבדיל בין קודש לחול. ואם הוא מערבב את האורות, את הסית רחה עם הקדושה, זה נקרא תוהו ובוהו. זה לאכול את הפרי עם הקליפה. אתה לוקח קלמנטינה, מה אתה עושה? קלף, אח שלי יקר, נכון? זורק את הקליפה, אוכל את הפרי. אז גם בדברי תורה כל שכן, אם זה פרי קצת יהיה מלוח, לא נורא. אם תאכל את הקלמנטינה עם הקליפה, לא נורא, אז תעשה פרצוף חמוץ. לא יקרה כלום. אבל אם חס ושלום תניח תפילין אחרי שנכשלת בלשון הרע, או שנכשלת בראיות אסורות, עברת על איסורי תורה, זה בגדר רשע, כמו שאומר הזוהר הקדוש, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי על פיך? מה לך לספר דברי תורה? מה אתה פותח את הגמרא, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מהמת את רצון? בשעה שהציבור מתפללים, אתה אומר איזה דיבור, איזה דבר תורה, איזה הלכה, שולחן ערוך, גמרא, המשנה, לא משנה מה, אם לא עשית תשובה לפני, זה בגדר רשע, לומד תורה. עכשיו, הדקדוק בשמיים הוא אדיר מאוד, הוא עצום מאוד. זאת אומרת שהאדם לא מבין כמה מצפים ממנו בשמיים. אם אני אגיד למישהו פה שמצפים ממנו, כמו שמצפים מרב גדול בישראל, הוא יגיד, אני ככה, אני מי, אני יוק, אני. אתה מבין, מה אני, מה חיי? אבל מישהו עובר לידו, עושה לו איזה כתף, הלו, סתכל איך אתה הולך, יא מלשין. מה יש? קרם, קפל גבם, קשוח, מה קרה? יא ככה וככה. כולו גאווה. מה קרה? בסית רחה, כולו נפוח כמו בלון. בקדושה הוא נהיה ג'וק. כך אמר רבי יעקב חיים סופר, שיחיה אמן, ראש שיבת כף החיים. בקדושה? אני כלום, מה אני, מה חיי, מי אני, מה אני? תורני מלאך, גאות לבש, גאווה נעה למי שאמר בעולם. בסית רחה, תראו אותו כולו מנופח. צריך לדעת המציאות האמיתית, רבותיי. אני רוצה להעביר את המסר האדיר הזה, אסור ללמוד תורה. ותאמינו לי, שלחתי מסרים לכל הרבנים, שכל רב בישראל
נוכי עבדכם טיפה סרוחה, אפר עם מוות עולה. מביא ראיות שאסור לרב להתחיל שיעור בלי לערער בתשובה. וזה למה אין לאדם סיעתא דשמיא. זה למה אנשים מתקשרים אליי ואומרים לי, הרב, אני לא מבין מה קורה הרב. שומר שבת, מניח תפילין, הרבנית עובדת במקווה, אשתו, כל מה שהוא עושה, ילדים בתלמודי תורה, כל מה שאני עושה הרב, איפה הסיעתא דשמיא? הייתה צריכה להיות לו סיעתא דשמיא אדירה. סיעתא דשמיא, מה זה סיעתא דשמיא? איך קוראים לך אח שלי שם? אוריאל היקר. אוריאל, מה זה סיעתא דשמיא? מישהו אמר לי, מה זה לשכת הסעד? מה זה סיעתא דשמיא? יפה, הצלחה. את הברכה, כמו שאתה אומר, את הנועם, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו. אז אין לו סיעתא דשמיא, אבל הרב, אני מניח תפילין, אני מתפלל שיום השבת, עושה, איפה הסיעתא דשמיא? איפה הברכה בפרנסה? איפה השלום בית? איפה השלווה, הרוגע? למה אין את זה? הרי זה מציאות שאדם שהוא שומר תורה ומצוות, חייב שיהיה לו את רוח השם נחה עליו. חייב. ולמה אין לו את זה? למה לא מסתדרים דברים? ועד רבה התקשר אל היהודי לפני כמה ימים, אומר לי הרב, אני לא קורא יותר קריאת שמע של המיטה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כל פעם שאני קורא, לא עלינו, לא עליכם, הוא רואה קרי. אמרתי לו, איזה צדיק אתה, איזה יופי. אז דווקא על המצווה הלכת? שואל אותך שאלה, אתה שומר עיניים? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, אתה נזהר מניבול פה? הוא אומר לי, לא. מברכות לבטלה? לא. מה אתה רוצה, צדיק? עזור, הקדוש אומר מפורש, גמרא, הלכה, שולחן ערוך. אדם שמנבל את פיו, ודאי הוא שהוא פוגם ברית. ודאי הוא שהוא יגיע לקרי. אדם מברך ברכות לבטלה, אתה אומר את שם השם לבטלה, אתה רואה קרי. אדם שלא שומר על העיניים שלו, בן ישחי מביא בשם הבן שלו, רבי יעקב חיים, שאדם שלא שומר את העיניים ביום, זה נקרא שהוא מצלם, ובלילה זה נקרא פיתוח פיל. זה הקרי. בלילה מפתחים לו את הפיל. כל מה שהוא צילם כל היום. אז מי שלא שומר את העיניים ביום, גמיר עלן, אומרת הגמרא. גמיר עלן, זה קבלה בידינו. שאין אדם מערר אלא מה שנברות. וכלי המעשה גומרים. אז מה אתה רוצה? איזה שאלה יש לך? אז דווקא בגלל שאתה קורא קריאת שמע, תראו את יצר הרחבה לא הפוך. תמיד דווקא ליצר הרחבה, תביא אותו מכל הכיוונים. אז אמרתי לו, תחזק בשמירת העיניים, תחזק בלימוד ההלכה, שתדע הלכה, תדע ספקות. הסתפק בברכת המזון, אמר יצא או לא אמר יצא. מה אתם אומרים? הסתפק, אמר יצא או לא אמר יצא, סעודה ראשונה ושנייה, סיים ברכת המזון. מה הדין, חוזר או לא חוזר? חוזר או לא חוזר? נותן לכם עוד הזדמנות. לא חוזר. הסתפק. מישהו אמר לי, הרב, ספק דאורייתא לחום. אני אומר לו, לא, איזה דאורייתא? איפה יש בדאורייתא? הוא הסתפק בברכת המזון או במעין המאורע? במה הוא בספק? ברצה הוא בספק, לא בברכת המזון. ברכת המזון עשיתי. יש לי ספק אם אמרתי רצה או לא אמרתי רצה. מה הדין? לא חוזר. כי מעין המאורע זה דרבנן, ספק דרבנן לכולה. זה שהוא יחזור עכשיו, זה יהיה ברכות לבטלה. ומה כתוב בדברה שלישית בעשרת הדיברות? לא תישא השם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. צריך ללמוד הלכה, אני באתי הלכתה, אם אדם לא יהיה מונח טוב בהלכה, חבל לו על הזמן. לכן עיקר הלימוד זה הלכה. כמה זמן יש לך ללמוד? שעתיים. מה אתה לומד בהן? דף היומי. מה פתאום? חס ושלום. חס ושלום שתלמד דף היומי, חס ושלום. מה פתאום? איזה נפקא מינה עכשיו הייתי בדף היומי? לומדים עשרת קידושים, עשרת זבחים, עשרת בכורות. מה עכשיו? מה היא נפקא מינה? מה היא נפקא מינה? שלוש שעות שיש לאדם חייב ללמוד הלכה. חצי שעה מוסר שתהיה בן אדם, שלא תהיה מבעד ברבותיך, ושעתיים אונוס לימוד ההלכה. שעתיים וחצי זה הלכה. עד שתהיה בקיא טוב בהלכה בעזרת השם יתברך, ואז בעזרת השם יתברך תזכה ללמוד גם גמרא, בפנים וכו'. אבל עד אז, אדם חייב ללמוד הלכה, רבותיי, בלי הלכה, אדם לא יודע, לא מימינו ולא משמאלו, והוא לא יכול להיות בעל תשובה. עיקר לזכות, עיקר העיקרים לזכות לתשובה, להיות בעל תשובה אמיתי, זה לימוד ההלכה. כשאדם לומד הלכה, הוא יודע מה השם רוצה, בכל פינה ופינה, בעזרת השם יתברך. אז אומר הזוהר הקדוש, מלכות הדערה כמלכות הדרכיה, שאסור לאדם, בגלל שיש את הפרנות הרוחניות האלו, שהם טורפים, כשאדם מתחיל ללמוד גמרא ואומר, תנו רבנן, איך שהוא מוציא את המילים האלו מהפה, כל המשחיתים שהוא ברא, ריות אסורות, לשון הרע, פגם הברית, חילול
רחמנא ליצלן שמו הגדול, חילול שבת, נידה, גויה, שתיש, הפלה, זר על בטלה. אנחנו נראה בעזרת השם את התיקון בהמשך, בלי נדר. כל העבירות שהאדם ברא, הוא ברא משחיתים. אז עכשיו שאתה יושב ואתה קורא תיקון הכללי, נשמה טובה, אוכלים לך אותו. חונר עננה על אדוני, נריה לצור ישענו, קדמה פנה ותודה. איך שאתה מוציא את המילים כבר בולעים לך אותם. אין לך עיניים לראות, אם אין לך עיניים לראות אתה מתעלף. אומר הבן אישך הקדוש ותדע, ברגע שאתה אומר ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אתה צדיק, תורגע אתה צדיק. כי זה זוהר מפורש. שיהודי אומר חטאתי, אין רשות למשחית לגעת בו. מה זה לגעת בו? דייקתי בזוהר. לגעת בו הכוונה לא בו ולא בתורתו. ולא במצוות שהוא עושה. אז לפני שאתה עושה מצווה, אתה רוצה להניח תפילין, תיזהר, אל תניח תפילין. אל תניח תפילין, תזכור את הדבר הזה שאני אומר. כל אחד יזכור את זה טוב טוב, יקעקע אותו על הלב. אל תניח תפילין, אח שלי יקר. ממהר, אבל תשמע, אני צריך לדלג, תדלג, לא יודע מה תעשה. אתה קודם צריך להיות צדיק. אתה לא יכול לבוא מהבית, אשתך לא טובלת, נגעת בבנידה, חז ושלום, נכשל בעוון נידה, ובא עכשיו מניח תפילין, ומתעטף בציצית וכולי, מניח תפילין, קריאת שמה. איזה קריאת שמה זאת? עשית רחש של הנידה, היא תבלה לך את כל המצוות. ואז מה קורה? אתה נותן כוח לתומה. כוח לעשית רחש. זה מפחיד. יש שיטה במקובלים, שאם אני עובר בדרך, אני רואה מישהו על הספסלים, ילדים, יש לי הרגל כזה שאני רואה אנשים בחוץ, אני בא אליהם, אני מוריד את הכיפה, מוריד את זה, שם ידיים, שימו יעצים, שימו יעצים יד, תחזרו אחריי. חטאתי ותפשעתי, שמע ישראל, אדוני, אלון אדוני, אחד כך אני משתדל לעשות בכל מיני מקומות, לזכות הרבים בקריאת שמע, שזה מצוות הזה מן התורה, דבר גדול. אבל לפני זה אני משתדל תמיד לעשות איתם תשובה. ברגע שהם יעשו תשובה, אז הוא צדיק צדיק מקיים מצווה, המצווה עולה לכתר של מי שאמר והיה עולם. ואם לא עשה תשובה, צדיק תקשיב טוב, לא עשית תשובה, הנחת תפילין, אחרי שדיברת עם חבר באיזה כללות, ניבול פה, והוא רחום ולשון הרע, וחלת ושטויות, כל המצווה הזאת הולכת לנחש. נכון צדיק, אמת, אבל אתה לא תהנה במצווה הזאת, אתה לא תהנה ממנה. יהיה לך אחרי שאתה תעבור אלה מסעות בני ישראל, אחרי שתעבור כל מיני תיקונים ואיסורים וכולי חס ושלום, אז אתה תהנה מהאור של המצווה. אבל אם תעשה תשובה, אתה תהנה מהאור של המצווה עכשיו בחיים אלו. הבנת? אני אמרתי כל יהודי זה ברינקס. כך השם יאיר לי. כל יהודי זה ברינקס. איך קוראים לך? ריזי? חזי, יחזקאל. יחזקאל ברינקס, יחזקאל וברינקס שיוצאים לבנק, מה יש לו ביד שמאל? תסק, מה יש לו ביד ימין? אתה ברזל, נכון? הוא מחזיק נשק ביד? למה? שלא ישדדו אותו. בינינו אני מגלה לכם משהו שאני יודע מבפנים, אם אתה תבוא עכשיו מוציא לו ברזל ואתה מכוון אליו, הוא נותח את תסק. אסור לו לעשות כלום, כל העניין של הברזל ביד זה הופעה. אסור להם לעשות כלום, שום דבר. סתם ככה במעבר מוסגר. אבל למה שמים את זה ביד? כדי שלא ישדדו אותם. כל יהודי הוא צריך להיות בבחינה הזאת של ברינקס. אתה יש לך ארגזים, אין סוף של אורות. נתת צדקה, אין סוף של אורות. עשית ברכת המזון, אין סוף אורות. קיבלת הורים, חייכת לחבר, עזרת, נתת. כל מצווה שעשית, הורדת אין סוף אורות. אבל אתה לא יודע לקבל את האורות האלו. כי כל הזמן שודדים אותך. ולהבדיל שאתה לומד גמרא, אתה לא באוניברסיטה. אתה לא מפחד ללמוד תורה עם עבירות. איך בכלל, בלי הדיבור של הזוהר הקדוש, איך יהודי יכול, זה מסמל על חוסר יראת שמיים. זה מראה שאין לאדם יראת שמיים, כי כשאדם יש לו יראת שמיים, הוא לא יכול ללמוד תורה בלי לעורר תשובה. אולי אני חס ושלום לא בסדר כלפי שמיים, אז איך אני יושב עכשיו מנגן לקדוש ברוך הוא תורה? באתי להכיס את בורא עולם או לעשות נחת רוח לבורא עולם? לכן בת ישראל, הרבנית שרוצה לעשות הפרשת חלה, להדליק נרות, להתפלל, אל תעשי את כל זה. תעצרי, תשבי חצי דקה. ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, פגמתי וקלקלתי במחשבות, פגמתי וקלקלתי בעיניים, ריבונו של עולם, מראיות אסורות, פגמתי וקלקלתי בלשון הרע, תתי אוזן לשמוע, פגמתי וקלקלתי בדיבורים, בקולות, באבלים, באוכלים, בכל מה שאחד עם האבלות אסורות, בדיבורים, קולות אבלים, בניבול פה, בכללות, בלשון הרע. חטאתי, פגמתי וקלקלתי בחותם, באף. הרחתי ריח של בושם של אישה חס ושלום, אסורה עליי. פגמתי וקלקלתי בכל הקומה, ריבונו של עולם. והרי אני מתחרט חרטה גמורה.
והרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. וזה נגמר לו. בן איש חי אומר, תיזהר, עוד דבר קטן. עוד דבר קטן, תיזהר. אל תלמד, אל תעשה, אל תי. מה? פסוק פעמיים. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אחד, שאם פגמתי וקלקלתי והנועם שהיה עליי, ששורה עליי, הסתלק ממני, בן איש בן אישה, אז וינועם אדוני אלוהינו עלינו, שיחזור אליי הנועם הזה, הדבקות בה השם יתברך. ועוד וינועם אחד, כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. מה זה כוננה כוננהו? איזה כוננה כוננהו? מה נסגר פה? מי רוצה לעזור לי? כוננה כוננהו. אומר הבן איש חי פרשת ויגש, עוד וב שנה ראשונה. בשם הרשע שרבי שלום שרב בזכותו יגן עלינו אמן. עליהם השלום. אומר הרב, תיזהר מאוד. שכל מצווה ומצווה שאתה עושה, אם לא יהיה לה כוונה, מצווה ולא כוונה כגוף, ולא נשמה, זה מת. אז מכיוון שאנחנו לא יודעים את הכוונות, המאסטר של הכוונות, של כל הכוונות של אותה מצווה, נוכי עבדכם, זכיתי לשמש אבנים חשובים, רבי יעקב יוסף הבן של מרן, עליו השלום, להבדיל שיחיה רבי דוד אבוחצירא חי בנהריה. כשהייתי אצל רבי דוד חי, אז משכתי ספר של הבבא סאלי, שהיה בחייו, הבבא סאלי היה לומד בספר הזה. הסתכנתי, רציתי לראות קצת ככה, זה בסייעת הלשמע. אני פותח ספר, בלי נהדר, ככה אובי שלו, הכריכה שלו אולי 250 דף. פותח את הספר, מסתכל, רוצה לראות, יודע שהבבא סאלי למד בספר הזה. זכות רק להחזיק אותו בידיים, שק את הספר. אתם יודעים, כל הספר, 250 עמודים, כל הספר היה רק ברכת נטילה על נטילת ידיים. ברכה. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קדשנו ממצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים. אבל מה? אני רואה ברוך, כתוב ברוך בגדול, יפה, כתב מאיר עיניים, אתה מדפדף 30 דף, הוויות, הוויות, י' כ' אב כ' אדנות, אקה, אלו, אלוקים, כן, כל המילואים, צירופים, י' א' אדנות, י' א' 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 כן, הוויה, אדנות, כל מיני צירופים. ברוך, 30 דף, אתה, 30 דף, אדו, 50 דף. כל זה כוונות שצריך לכוון. איך הבבא סאלי יוציא מים מהקיר? איך הוציא מים מהקיר? מה זה? כל כולו זה היה הוויה. זה מעל הטבע, הוא חי כבר את הנשמה, הוא לא חי גוף. זכו משפחה שלי, וכל מי שיודע וקרוב, לראות בעיניים, עומדים בצד ורואים את הבבא סאלי עם בקבוק מכוסה בגד, עליו השלום, מוזג לאלפים, רבותיי. זה לבכות. הוא לא ממלא את הבקבוק, הוא לא נוגע, הוא רק נותן לחיים, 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 לשם איכות קודשה בריך ושחיתה, לשם איכות קודשה בריך ושחיתה, לשם איכות קודשה בריך ושחיתה, אלפים, אלפים. הוא מוזג לכולם אותו בקבוק. איזה פחד. הוא נגמר. ואיפה, ריבונו של עולם? תראו מה זה. מדהים. זה הוויה. הבבא סאלי הכל כולו כוונה. הכל כוונות. תארו לכם, זה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. מה זה להניח תפילין? מה זה להתעטף בציצית? שכולה מצווה ציצית, גמרא בנדרים, חפי, כנגד כל התורה כולה. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני, השתבח שמו בורא עולם. אז מה? אומר הבן אישך הקדוש, ותיזהר לו לעשות מצוות בלי כוונה. לכן לפני שתעשה, תעשה תשובה, ותגיד וינועם פעמיים לפני כל דבר. יש דיון בפוסקים לאדם שתוקע. בשופר בראש השנה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר, הוא מתחיל לעשות בשופר. לא מצליח. מה הפוסקים אומרים? תגיד וינועם. מה תגיד וינועם? זה הפסק? זה לא הפסק. וינועם שייך לכל מצווה. זה לא הפסק. תגיד וינועם, הוא יתקע. אומר וינועם ותוקע. ואני אומר לכם, על הכל אני אומר וינועם. וזה סוד, אין דברים כאלו. כל דבר בחיים, מפתח, אתה פותח את הדלת, לא מצליח, אין לך משהו, חסר לך משהו, נאבד, כל דבר, תגיד וינועם פעמיים, יסוד ושורש לראות ניסים ונפלאות. זה מדהים. חקרתי וחיפשתי, אמרתי, טוב, בוא נראה מה זה וינועם, מאיפה בא וינועם? מאיפה וינועם? מצאתי את המדרש שזכו לבנות המשכן, כולם ניסו להרים את המשכן, אף אחד לא הצליח להרים אותו. בא משה רבנו, שם את הידיים, אמר, וינועם אדוני, אלוהינו עלינו,
מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננו, והרים אותו. קול באוויר, השתבח שמו בו העולם. עמד דוד המלך עליו השלום ובכה לפניך יא העולמים. ריבונו של העולם, לעתיד לבוא, שבניך לא יעשו מצוות בלי כוונה. לא יהיה מי שידע את המצוות לעתיד לבוא, את הכוונות שלהם, את כל הכוונות, כמו שמביא הזוהר הקדוש, כמו שמביא רבנו ארי בעץ חיים, ושאר המצוות, מי שנכנס שם והסתכל וראה, מפחיד, מצולות ים. מה זה כל מצווה ומצווה? אי אפשר אין לית מחשבה תפיסה בך כלל. מדהים. אז איך מעלה עליך את כל הכוונות? והיא נועם. אז מה למדנו עכשיו? דבר יסוד מאוד חשוב. וגם רבנו אהרון ראתה עליו, השלום צדיק יסוד עולם, בספר תארת הקודש, הוא אומר, תיזהר בפרט שאדם פגע בחטאת נעורים. באבון החמור והמכוער, רחמנא ליצלן, זה אבון גם הברית. שזה המזל של האדם, זה החיים של האדם. זה הכל. בלי נדר, אולי אני גם אגע בזה קצת. בסייעת הנשמע את הניסים שאני ראיתי רק בשמירת הברית. רק בדבר הזה, אני לא יכול להצביע על עצמי כלום. רק בדבר הזה שקיבלתי על עצמי לשמור את הברית חזק מאוד, אתם לא מבינים איזה ניסים ראיתי. קריאת ים סוף. פעמיים שמו לי אקדח בראש, בן אדם לוחץ ולא יוצא כדור. קצין בחקירות בימ"ר מעלים לי תיק, אני לא מכיר אותו בכלל. הוא מעלים לי תיק שאם הייתי עולה לשופט הייתי צריך לסגור עסקה 17 שנים בצוהר. נעלם התיק, אין תיק, שם עדי במקום הקדוש הזה אין תיק, לא מכיר אותו, לא כלום. ישבתי בחקירה, אומר לי מה אתה אומר? נתתי לו דרשה. נתתי לו דברי תורה, הוא הסתכל עליי ככה. סיימתי את הדרשה, אומר לי הרב, יש לי תיקון. אמת. באתי מהפרדות מחוץ לארץ. שוטר, לא שוטר, זה יהודי, אני אוהב אותו. לא משנה מה. אם זה יהודי, אני אוהב אותו. והתחלתי לדבר דברי תורה מכל הלב, דברים יוצאים מן הלב, נכנסים ללב. רבותיי, לקחו אותי בחזרה לבית האסורים, אני מחכה להישפט על התיק. וזה תיק תפור. כי היה עד מדינה, דיבר שטויות וכו', שהיה וצריך לבוא להצביע עליי. היה עד מדינה הלך לישון ולא קם. תבינו מה קורה פה, רבותיי. אני רוצה קצת ככה אינדיקציה, שנבין, כי הזוהר הקדוש כולו צועק שמירת הברית, שמירת הברית, שמירת העיניים, סגור את העיניים. אל תסתכל באישה, אתה תהיה קדוש, אתה תראה את האור העליון לנצח. אתה תהיה קדוש, אין לך סייעתא דשמיא גדולה, אין לך פרנסה בשפע. יוסף הוא השליט, הוא המשביר. למה התורה מספרת לנו על כל העניין של יוסף הצדיק, על כל המלוכה, על כל השפע, ויצבור בר, אין מספר. מה זה העניין של יוסף הצדיק? זה ללמדך שמי ששומר את הברית הוא זוכה להשפעות אדירות, אדירות. זוכה למענות החוכמה, זוכה לחוכמה בינה ודעת. שמירת הברית, תיזהר אחי היקר, תשמור על הנשמה שלך, הנאה של רגע, הנאה של רגע, אני קורא לזה דמיון. זה אפילו לא הנאה. דמיון של רגע. כמה רגעים אדם מאבד את זה. ולכאורה אתה חושב, אתה ברוך השם בן תורה כבר, אתה זכית לעוד מדרגה, אז אתה חושב על הנאה של רגע, כן, דמיון חזק וברוך. אבל תחשוב עם עצמך כמה פעמים אתה נופל בעיניים. הוא נופל בברית. אתה בן תורה, חס ושלום לא עלינו לא עליכם. אני מדבר לעצמי, כן? כמה פעמים אתה נופל בעיניים? נכנס למקום, זה מכולת, קופת חולים, כל מיני עניינים, איך אתה לא שומר את העיניים, איך אתה לא זהיר בעיניים, כמה אתה נופל בראיות אסורות שזה איסור מן התורה. ובסופו של דבר זה גם מתמת הנשמה, מתמת התורה, מגיע לקרם, מגיע לדברים, רחמנא ליצלן, לא עלינו לא עליכם, ילדים חולים בר מינן לא יבוא ולא יהיה. כל המזל של האדם נסגר. אז תחשבו מה זה, קיבלתי על עצמי לא לגעת בברית, לא להסתכל בברית, לשמור את הברית חזק חזק, במסירות נפש, במיוחד בחיים שהייתי חי. אם אתם קצת יודעים עליי, קצת שהייתי במלחמות בארץ עם ערבים וכל הסיפורים שהיינו מוצאים, היה לי ארגון מאוד מאוד חזק שמוציא יהודיות מכפרים וכל הכוח, זה מטענים, זה עיריות, זה זה וכו' וכו'. היינו עושים הכל, בשנת 2000 היה לי 32 ניסיונות לרצח ושתי רציחות. שתבינו, נחקרתי על הכל, ישבתי 10 שנים בתי סוהר והוא רחום מחפר אבון. טסתי לחוץ לארץ, בבלגיה, מלחמות, צ'יצ'נים, אלבנים, יוגוסלבים. כל מה שעברתי בחיים, ידעתי אם אני לא שומר את הברית, אני נגמר. ומה ישמור עליי? שמירת הברית. ולכן בסקירה אחת אני אומר לכם, פעמיים היה לי אקדח בראש, אדם לוחץ בארץ, לא יוצא כדור. שילמו עליי הרבה מאוד כסף, ניסו להביא אותי לאיזה כיפה, הביאו אותי, בן אדם שם לי כלי בראש, לוחץ, לא יוצא כדור. אותו לילה הוא נרצח, זה שלחץ, לא יוצא כדור, נרצח. העלילו את זה, עליי לא קשור אליי, הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. טס לחוץ לארץ לבלגיה, קרב יריות עם צ'יצ'ני במרחק של 2.30, פרקים אחד על השני מחסניות. כל העולם רואה, כולם בחוץ, לובי מתפוצץ, אנשים ברצפה, אנחנו יורים אחד בשני. אני מקבל שתי כדורים בגב, הוא מקבל ממני 5 כדורים. לא נופל, צ'יצ'ני גדול, רוסי. אני נופל ברצפה, מקבל שתי כדורים בגב, אחד בריאה, אחד מצד שמאל, ימין.
נופל ברצפה, הוא מתקרב עד אליי, שם לי כלי בראש, לוחץ, לוחץ, ולא יוצא כדור. תראו מה זה שמירת הברית, רבותיי, זה רק שמירת הברית. לא לי שום דבר, לא לי כלום. שמירת הברית, קיבלתי על עצמי, אבל ידעתי באמונה. הייתי לומד קצת ספר תארת הקודש לרבנו אהרון רטה. ושם הוא מביא את כל הזוהר הקדוש. מי ששומר את הברית, הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים ונפלאות. והוא אומר, אני בוחר מי שלא שומר את הברית. כי הוא לא יודע מה זה. הוא לא יודע איזה אור, איזה ניסים יש שם. אתה לא מבין איזה ישועות, מה הקדוש ברוך הוא עושה לך שם. אתה לא מבין מה קורה, אתה מחזיק בכיסא הכבוד. על הגבר זה הברית, אצל האישה זה הצניעות. אישה שהולכת בצניעות, היא לא מבינה איזה מתנות. איזה מתנות הקדוש ברוך הוא נותן לה. איזה מתנות הקדוש ברוך הוא נותן לך, שמירת הברית. כשאני מדבר איתכם, תבינו, רק יורדים לאמסטרדם, להולנד. החבר'ה נכנסים שם לגיהינם, יש שם את החלונות. מקומות הטמאים, מחילה מגבות המקום, מחילה מגבותכם. אני נשאר באוטו, בוכה. שומע זוהר ארגוב, לא אשכח את זה לעולם. ובוכה! וחבר'ה מסתלבטים עליי. מה קרה, אני את הבבא? בקטנה! איזה בקטנה, יא מלשין? יא סמוי, יא שוטר. איזה בקטנה? מה בקטנה? גם הברית זה בקטנה? זה בגדולה של הגדולות! אין יותר גדול ואין יותר חמור מאבון זר על בטלה. ואני זכיתי להבין את זה קצת. גם במוות שלי, שראיתי את כל התינוקות צועקים אבא אבא. כל הילדים, מלא ילדים, מלא מלא, אין שמיים, לא רואים שמיים. מלא ילדים, מלא, ואף על המצח, האוזן על הפנים, העין למטה. נשמות ארטילאיות, זה אבון זר על בטלה, זה פגם הברית. הקטלני והחמור מכל העבירות. שבת ישראל לא הולכת בצניעות, רבותיי, כמה היא מכשילה וכמה היא מכתיעה את הרבים. יוצאת בחוץ ורואים, ואנשים מצלמים, והולכים עם זה וזה בלילה בתפילה, ועם התפילים, ובלילה, ועניינים, ונכשלת ונכשלת, וכל אחד שיורד לגיהינם, אומר רבנו יונה, מגירונדי עליו השלום, היא צריכה לרדת עם כל אחד ואחד, רחמנא ליצלן. הדין שלה קשה מאוד, ואני שומר על הברית. שומר על הברית. הזריקה בבלגיה, רצו לתת לי את הזריקה. לא יודע אם שמעתם על הזריקה בבלגיה, אני זורק לכם את זה ממש בסקירה אחת בזריזות, שנבין, ניקח את המקום, הכל למקום אחד, ונבין מה זה המעלה הזאת של שמירת הברית, רבותיי. דיינו, באמת, אם אדם ישמור על העיניים שלו שוברת אישה, יוריד, אבל יוריד, לא חרת. יוריד, לא רואה, לא מסתכל. רוצה לזכות לאור. צדיקים יושבים, מטרתיהם בראשיהם, נהנים מזיו השכינה. רוצה שהתורה תהיה נקייה וטהורה. רוצה להידבק בה, השם יתברך. לא אצל הדודות אני מקל, באירוע הזה, ברית מילה, בר מצווה חרת. לא מדבר, מסתכל על אישה, לא מסתכל עליה. תוריד את הראש, מה הרב, אני אוריד את הראש, מה היא תחשוב שהשתגעתי? שהיא תחשוב שהשתגעת, מה קרה? אז מה? בואו למשים לך כתר. כשאתה מסתכל על אישה והיא נראית טוב, אתה נהנה מהראייה. על מי אתה עובד? אז זה אסור, זה איסור תורה. איסור תורה, לא תטור רוח הרי לבבכם ואחרי לכם, באותו רגע אתה אוכל סטייק חזיר. והלוואי היה סטייק חזיר, הלוואי. כי סטייק חזיר לא מטמא, כמו שהעיניים נטמאות. זה כל הקומה. מה זה עיניים? עיניים זה הכל. שמרת שבת? תקבל את השכר בעיניים. נחת, ישבת בסוכה? תקבל את השכר בעיניים. הנחת תפילין? תקבל את השכר בעיניים. מאיפה אני יודע את זה? כותב רבן איש חי פרשת ויתחנן, שנה ראשונה. כותב רבנו יוסף חיים. ותיזהר בכל דבר הקשור לעיניים, בני אהובי, ידידי. תיזהר על כל מה שקשור לעיניים כחוט השערה. תראה מה אומר רבן איש חיים. כחוט השערה, אומר רבנו יוסף חיים. זכר צדיק וקדוש לברכה. תיזהר בעיניים שלך כחוט השערה. למה? שלא תהיה עיוור לעולם הבא. כי כל התכלית, הנעת הצדיקים לעולם הבא, זה בעיניים. היה הקדשה, בעיניים. צדיקים יושבים מטרתם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. איך נהנים מזיו השכינה? מהאוזניים, מהפה, מהאף, מהעיניים. ישבת בסוכה, תקבל שכר בעיניים. הנחת תפילין, תקבל שכר בעיניים. שמת צדקה, תקבל שכר בעיניים, אתה תהנה מהאור העליון. מצידי הקשת המרהיבים, מכל הריחות, מכל הבשמים. אתה תזכה לאור הזה בעיניים, ואם פגמת בעיניים ולא תיקנת את העיניים, אז חס ושלום שלא תהיה עיוור לעולם הבא. והחבר הכי טוב שהיה לי בחיים, קראו לו ציון מלכה, זיכרונו לברכה. הוא נרצח לפני 17 שנים. הוא קיבל 6 כדורים בראש. לפני 17 שנים הוא קיבל 6 כדורים בראש. הרוצח שלו נרצח לפני 3 חודשים, קיבל 9 כדורים בראש. תראו את הקדוש ברוך הוא. אדם
כי יקריב מכם, יש פירוש. אדם כי יקריב מכם, מכם זה מקם. יש לקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, אומר הבן איש חי. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. שן תחת שן, עין תחת עין. כאשר ייתן מום בחברו, כן יינתן בו. דבר של מובור העולם. שש כדורים בראש הוא ירה לציון, הוא קיבל 9. 17 שנים בעולם אתה לא צ'אנס, תחזור בתשובה, תחזור בתשובה, תחזור בתשובה. לא חזר בתשובה. 9 כדורים בראש. ללמדך שכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יבדו המעיים שלו. צ'אדריך הוא לא מבטל לאף אחד. הוא רחמן. נושא ארון ועובר על פשע. קוצ'אדריך הוא מעריך הפה וגבי דילה. הוא לא נשאר חייב לאף אחד. קוצ'אדריך הוא צדיק. תעשה תשובה, אני לוקח שוחד. אבל עם התשובה הזאת, אני אתקן אותך. רק אם תעשה תשובה. ציון, זיכרונו לברכה. הוא בא בחלום לבת אל. בת אל היא בת אח של אבא שלי. גדלנו כולם ביחד. בני גיל אחד אנחנו. הוא בא אליה בחלום. 4:00 לפנות בוקר. חלום אמיתי רבותיי. היא נכנסה אליי לישיבה ב-4:30 לערך, 4:15 לערך לפנות בוקר לישיבה. היא פותחת את הדלת. זה היה בקריית ים, אז בקריות, אני במקור מהקריות, מקריית ים, מטה, ביאליק, מוצקין, כל האזור הזה שם. רבותיי, פותחת את הדלת, היא נכנס בהיסטריה, איפה הרב מנחם, איפה הרב מנחם, היא בוכה דמעות, מצביעים עליי, היא באה, היא נכנסת, עומדת מולי, ואומרת לי, הרב כפרה, איך אני מתחננת, הרב ציון בא בחלום, הוא סובל, הוא בצער גדול, והיא בוכה, בוכה, בוכה. אני עושה, תסביר לי, מה אני יכול לעזור לו? ואז היא אומרת לי, הרב, חלמתי אותו. הוא היה לבן, כולו לבן, כולו חלוק לבן יפה, הוא היה מהיר. ואמרתי לו, ציון, איזה יופי. הסתכלתי על הבגד, שרמתי את העיניים על הפנים שלו, ראיתי את העיניים שלו הרב בחוץ, מלאות דם. כל אטום, הן מפוחות ומלאות דם. לא עלינו לא עליכם, מלאות דם. ואז הוא התחיל לבכות, הוא אמר לה, תגידי לרב מנחם, שעשה לי תיקון בעיניים. לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. יש לו צער גדול מאוד. תגידי לרב מנחם, שעשה לי תיקון בעיניים. באמת הדברים, רבותיי, שם עדי במקום הקדוש הזה ככה היו. איך שהיא אמרה לי את זה, קמתי, הוצאתי ספר לשון חכמים של הבן איש חי, תיקון לפגם העיניים. כל אחד יקנה את הספר הזה, רבותיי. 50 שקלים שיהיה למדף, זה ספר, הייתי אומר שהוא לפני הרבה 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 ספרים, הרבה הרבה ספרים שיש לכם על המדף. יש שם את תיקוני הנפש, עוד מעט נדבר קצת בעניין הזה. והבן איש חי, יש פה הרב, ברוך השם, ספר לשון חכמים, אשריך. והבן איש חי שם מביא על ההתחלה תיקון לפגם העיניים. למי שראה והסתכל במקום מרווה, בפרט מי שראה סרטים, מי שראה את כל האינטרנט והפייסבוק והאינסטגרם וכל הקפה קלה והגיהנה וכל המשרפות האלו, בפרט מי שנכנס וראה שם את כל הדברים הלא טובים. אמרתי, אם היה לאדם דעת, הוא היה קורע את הפנים, היה חותך את הפנים שלו ולא מסתכל בתוך האינטרנט הזה, בתוך הגיהנה, בתוך הקפה קלה הזה. אדם רואה סרטים לא צנועים, אדם מסתכל ורואה דברים לא טובים. אומר, לא, אתה לא מבין הרב, אבל אני לא, והכל קופץ שם, כל הזוהמה וכל הזבל, וכל הפריצות שיש בעולם, רחמנא ליצלן. ומי שיש לו פייסבוק, והיא בחורה אחת שלא מעלה תמונות לפייסבוק, הבן איש חי אומר, היא תמות, העצמות שלה מתגלגלות בקבר, והיא תהיה בצער גדול, כי אנשים רואים את התמונות שלה. מי שהעלתה תמונות, היא תיפטר מן העולם יום אחד, ואנשים עוד ייהנו ויסתכלו על הפריצות, על הדברים הלא צנועים שהיא העלתה. אומר, ובקבר תתגלגל, יתגלגלו כל עצמותיה. כך הוא אומר באוצרות החיים, רבנו יוסף חיים. בקיצור, רבותיי, הוצאתי את הספר לשון חכמים, עשיתי לציון את כל התיקון, זכרונו לברכה ציון בן עודת, עשיתי לו את כל התיקון של העיניים. אחרי 3 ימים הוא בא אליה, הוא נראה טוב, והכל היה טוב. ממש יפה וטוב ומהיר, והכל כולה בעל תשובה אמיתי. הוא זכה לחזור בתשובה. הוא עשה תשובה אמיתית, רק על העיניים הוא לא זכה להשלים. אני אומר שכל יהודי צריך לעשות את זה. את העניין הזה של העיניים. כל יהודי צריך לפתוח את הבן איש חי הזה ולעשות תיקון לפגם העיניים. כי אם לא, חס ושלום, יהיה לו צער גדול בעולמות העליונים, בעניין של העיניים. כמו שלמדנו על הגמרא במסכת כתובות בדף ע"ז, שרבי יהושע בן לוי לא יכל להסתכל על האחוריים של רבי שמעון בר יוחאי. כשלמדתי את הגמרא הזאת, בכיתי. רבי יהושע בן לוי, את האחוריים של רבי שמעון בר יוחאי, אומרת הגמרא, קרו עיניו. קרו עיניו. אז מה האדם שראה את הראיות האסורות? זה רבי יהושע בן לוי, שהעיניים שלו קדושות וטהורות. אדם שראה כל הראיות האסורות, איך ייהנה מזיו השכינה? איך יוכל להסתכל על האור בעולמות העליונים? כל מה שהוא פגע וקלקל בעולם הזה. וכל מה שהעיניים נהנות בעולם הזה, זה הולך על חשבון של העולמות העליונים, על גן עדן העליון.
לכן חובה לעשות את התיקון הזה. עשיתי לו את התיקון אחרי 3 ימים, בא בחלום לבטל, באותה שעה, ואמר לו, תגידי לרב מנחם, תודה, שמדי במקום הקדוש הזה. אמת. תגידי לרב מנחם, תודה, אני רואה בעיניים. איזה דבר, מה רבו מעשיך? אדוני, כולה בחוכמה עשית. שמירת העיניים זה קודש קודשים. יהודי שעוצם את העיניים זה הפך הטבע. אדם כל הזמן רוצה לטור אחרי העיניים ולהסתכל וכו', הכל שם. אמרתי פעם, אנשים הרבה מתלוננים על פרנסה. כולם רוצים פרנסה. מה קורה עם הפרנסה, נכון? כולם צריכים פרנסה. יש חובות הרב, דברך אותנו הרב, דברך אותנו. פרנסה, פרנסה, זה פר, פר. נסע. זה הפרנסה שלך, זה פרנסה. למה? אמרתי, כתבתי פעם איזה חיבור על שמירת העיניים, וכתבתי, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אם עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. אתה כבר מבין, אתה צוחק. אבל אם עיני כל אליה יסברו, ונתן נותן להם את אוכלם בעיתו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך אליה שהיא תפרנס אותך, יא מלשין. לך היא ככה וככה. לך היא תפרנס אותך. אם אדם שומר את העיניים שלו, מקבל פרנסה בשפע. אפילו שאתה לא עובד. מה פה בעולם צריך שתעבוד? אפילו שאתה לא עושה כלום. ואם אתה לומד תורה בכלל, אם מרחק תביא לחמה. תקבל הכל. תשמור את העיניים. אני עושה שיתופים. שולחים לו תמונה ומשתף אותה, אבל שאין את זה, ראית? 3,000-4,000 חברים. 3,000-4,000 חברים יראו את הפריצות על הראש שלך. רבותיי, אתם מבינים מה זה? שרוף את התמונה, שבור! אל תשתף. קשה לחברים, שולח אותם, תסתכל, תגיד, תראה איזה מכשיר. מה זה מכשיר, יא מלשין? לא הבנתי פעם איזה מכשיר, שאלתי מישהו, מה זה מכשיר? הוא אומר לי, הרב ישי יפה, זה נקד מכשיר. תראה איזה מכשיר. בת ישראל, יא מלשין, יא ככה וככה, זה מכשיר זה? יא תולעת. אתה חוטא ומחטיא את הרבים שאין לו חלק! לעולם הבא, דברים קשים, איזה עבירות. משתף, עושה שיתופים, משתף את החברים. אל תשלח לאף אחד. גם אם נפלת, תעשה תשובה ואל תשלח לאף אחד. זה במאמר מוסגר, רבותיי. שמעתם על הזריקות בבלגיה? בבלגיה מי שעושה בלגן בבית סוהר מקבל זריקה. רבותיי, משתף אתכם בנס, תראו מה זה שמירת הברית. אחר כך נעשה בסקירה אחת, נראה בסקירה אחת מה זה שמירת הברית. השם זיכה אותי, לא הייתי מסתכל, לא נוגע שום דבר, כלום, הייתי שומר את הברית כמו שכתוב. עזרת השם יתברך, לפני שהתחתנתי אני מדבר שנים, ואפשר וכל אחד יכול. שאלה מה אתה רוצה באמת, כמה יש לך ברצון לזכות לראות את הניסים ואת הישועות, כי בורא עולם אוהב אותך ורואה אותך ומחכה לרגע הזה, כי זה הדבר הכי גדול שיש בעולם. שיהודי מקבל על עצמו, לשמור את הברית, רוצה ישועה, רפואה לאימא, הצלחה, רוצה שנזכות לאישה טובה, רוצה להיפקד בזרע של קיימא, רוצה להצלחה, לא יהיו חולים, לא מחלות, לא אסונות, שמור את הברית. תיזהר מגויות, זה קטלני ביותר. אבון הגויה חמור, מבחינה מסוימת מכל העבירות שבתורה. מבחינה מסוימת אומר הזוהר הקדוש, מכל העבירות שבתורה. זה הגויה, קטלנית ביותר. ליתר בהמשך אנחנו נדבר על זה גם. בקיצור רבותיי, בבלגיה מי שעושה בלגן בבית סוהר, אז לא יותר מדי מתרקשים איתו, ככה מקשקשים איתו, לא כמו בארץ. ידיים, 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 ישברו אותו. לא, שם יש שיטה גרמנית. שם הכל טוב, שם עם חלוק לבן, אח שלי היקר, סינר לבן, זריקה כזאת גדולה, כזאת זריקה, גרמנית, אמר שאם אמא שם ישרוף אותם אמן, תגידו אמן. ומי שעושה בלגן, 3 רופאים, משכיבים אותו על הבטן, אחד מצד ימין, אחד מצד שמאל, ונותנים לו זריקה כזאת בעצם הזנב. השתבח שמו ברוך הוא. זריקה כזאת בעצם הזנב. רבותיי, אני ישבתי שם כמה שנים, והיה לי הסגרה לארץ. הם לקחו לי טביעת אצבע, ואמרו, ברגע שאני אסיים את המאסר בחוץ לארץ, שלחו לארץ, הרי הייתי על פספורט מזויף, רצו לדעת מי אני, שלחו טביעת אצבע לארץ ישראל, שאלו אותם מי זה. זה באמת איציק זוהר? מי שכתוב בפספורט שלנו זה איציק זוהר, אמרו להם לא, זה מני אדרי. מני אדרי, זה מנחם אדרי. זה לא איציק זוהר, אנחנו צריכים אותו. והיה לי הרבה תיקים בארץ. אמרו להם, ברגע שאתם מסיינים איתו שם, בבלגיה, אל תשחררו אותו. אז הקים ידיים רגליים, תעלו אותו למטוס, תסגירו אותו לארץ.
יש לנו איזה פינה ככה, לסגור איתו. בסדר, השתבח הבורא בכל עולמות. ישבתי כמה שנים, סיימתי את המאסר, אני מחכה שיסגירו. לא מסגירים, עוד חודש, עוד חודשיים. ישבתי חצי שנה רק על הסגרה. סתם חצי שנה על הסגרה. אני אומר להם, מי הכרטיס? באים, נותנים להם כרטיס. לא, אנחנו נביא את הכרטיס. פעלתי רק לבורא עולם שלא עלו אותי על מטוס, מתי? בשבת. שלא לך לשבת. לא יודע, עוד שבוע, עוד חודש, חודשיים, שלוש, חצי שנה אני מחכה למטוס להסגרה. איך שלא יהיה, בזמן הזה, כל השנים האלו שישבתי, הייתי בהפרדה. איקס לבד. הפרדה לבד, לא צ'יצ'נים, לא אלבנים, לא יוגוסלבים, שאף אחד לא הייתי בחדר, ברוך השם, ראש שקט, עושה ספורט, לומד תורה, ברוך השם, יוצא שעה, ונדלה, ונדלה זה חצר, עושה טיול, נושם אוויר, מתבודד, חוזר לאיקס, ברוך השם, חוזר ללמוד, חוזר זה, אתה עם עצמך, הרבה זמן, תתבודד, דבר לשם, דבק בקדוש ברוך הוא, אין דברים כאלו. הייתי בהפרדה כמה שנים. בקיצור, רבותיי, התגדל והתקדש אל הרבה, הסגירו, רוצים להסגיר אותי, הייתי בלובן, העבירו אותי לבית סוהר שנקרא מרספלס, זה בית סוהר של הסגרה. מקווה שאני לא מחליף בשמות, לובן מרספלס, אני לא זוכר אם זה היה מרספלס ללובן, או לובן למרספלס, לא משנה אם זה הרבה נפקא מינה. איך שלא יהיה, רבותיי, מביאים אותי לבית סוהר של הסגרה, אז בזמנו, שלא נדע לעולם. אמן. ואני מחכה להסגרה, חיכיתי להסגרה. חצי שנה חיכיתי. בקיצור, רבותיי, הכניסו אותי לחדר, 120 איש בחדר. אח שלי, אתה מבין מה זה 120 איש בחדר? זה לא באיילון. 15 איש בחדר עם עוזרים, מזרונים ברצפה. זה לא בעדרים, ברימונים. 120 איש בחדר, רבותיי, זה אומר 60 איש מצד ימין, 60 מצד שמאל, מיטה ארון, מיטה ארון, מיטה ארון, מיטה ארון, 60 מצד שמאל, 60 מצד ימין, מסדרון כזה גדול, חדר ענק, ואתה רואה אלבנים, צ'יצ'נים, יוגוסלבים, סינים, יפנים, כל מרוקאים, טורקים, קבוצות, קבוצות, ואני יהודי יחידי. סיידא דשמיא. וזה היה בתקופה של הלינץ' ברמאללה, אתם זוכרים? הלינץ' ברמאללה, בזמנו הייתי בהסגרה. שתי החיילים, שמשרוף אותם את זרע עמלק, זרע ישמעאל אמן. זרוני ישראל, אלה שרצחו את החיילים, והחזיקו את הדם שלהם בידיים, ועשו ככה מהחלונות, שמשרוף אותם ואת כל זרם לעולם אמן. בקיצור, רבותיי, בזמן הזה הייתי בהסגרה, ובזמן הזה אני גם לבד, ואני מדבר ערבית יחסי טוב, שומע מבין. אני שומע את הערבים ביניהם מתכננים על עצמם, על עצמם, אתם מבינים? כן? אמרתי, מה אני אעשה עכשיו? אסור לי ללכת לישון. כל לילה, רבותיי, הייתי עומד בסורגים, שם ידיים על הסורגים, והייתי מקבל את הקור של בנגיה, שייתה לי בעיניים, שאני לא ירדם, ריבונו של עולם, אסור לי להירדם. שלא יעבירו לי איזה טפט על הגרון. שם עדי בשמיים יושב. הייתי יושן ביום. למה ביום? כי ביום יש הרבה סוערים. קשה מאוד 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 לעשות את זה ביום. בלילה יש סוער אחד, בכל החדר הזה, ויש לו איזה זמן מסוים, אחרי שעה הוא יורד, עושה את החצר למטה ועולה. עוד הפעם, בזמן הזה מי שהיה בלגן ביום וזה, הוא נחתכים בלילה. לוקחים את הסכינים גילוח, מדביקים את זה בתוך הג'לי הזה של המברשות שיניים, עושים טפט, בן אדם יושן, מעבירים לו על הגרון. אסור לך לישון. אסור לישון. וככה לא הייתי יושן לילות, לילות, הרבה הרבה זמן, חודשים, חודשים. חודשים, תראו מה זה, השתבח הבורא בכל עולמות. חבור עולם נתן לי כוח. ועייף, אין כבר, זה השם יעזור, זה לא פשוט. איך שלא, רבותיי, ראיתי את כל המצב הולך ונהיה יותר חמור. סידרנו כסף, הפקדנו למישהו שעובד שם במסגיריה. הפקדנו לו, עשינו לו איזה הפקדה, הוא סידר לי איזה חרב לעבודתו, התברך, משהו שאפשר קצת ככה להתמודד, תמות נפשי עם פלישתים, והוא רחום מכפר עוון, מה אפשר לעשות? סידר לי חרב לעבודתו, התברך, עונג שבת, היה לה מעיל, אתם יודעים, זו מדינה מאוד קרה, מעיל, עשיתי חור פה במעיל פה, שמתי את הסכין פה. כשיוצאים לחצר, יש שעה מסוימת, אתה יוצא לחצר אם תרצה או לא תרצה, כי זה חיפושים בחדרים. כולם יוצאים לחצר, אני מרים את הידיים למעלה, הוא מעביר לי את המכשיר על הגוף, יוצא בחוץ. מוציא את הברזל, שם אותו פה, במקום שיהיה בקלות אפשר, קורא תהילים באיזה פינה, מתפלל כל יום לבורא עולם שזה לא יתפוצץ. רבים עוברים לידים, מדברים עליי, מסתכל עליהם קשור, מסתכל זה, שמה אש, אש, מה אש. אתה מבין, קצת מוריד אותם, קצת נותן להם קונטרול, וזה שיהיה ככה, השם יעזור. בקיצור, השתבח הבורא בכל עולמות, יום אחד חיפוש, מצאו לי את החרב הזאת. מצאו לי את החרב הזאת בחדר, הפתיעו אותנו בחדר, חיפוש. הוא מחזיק את הסכין ומחזיק את המעיל. הוא אומר לי, ואתה סדט? יעני, מה זה זה? אני אומר לו, זה לא שלי. ואללה, לא שלי.
היה עכשיו להסתלבט אם לא אתה נגנם. אתה לא יכול, אתה צריך להיות קר רוח. קר רוח ולהסתלבט, לצחוק. כי אם אתה לא תצחק, אתה תבכה. תאמין, זה לא שלי. וואלה, לא שלי. תתחיל להסתלבט איתם, ואתה יודע שאתה יורד לצינוקות, ועד רבה, מתאים לי צינוק. אה? 120 איש בחדר? עלה יושב בצינוק בטן גב. ואין רק לישון, לעצום עיניים. בקיצור רבותיי, תשכחו, אני שומר את הברית, פצצות. בסדר? לא לשכוח. שמירת הברית כל הדרך. חברים נרצחים בבלגיה, בהולנד, בצ'כיה, במרוקו, בכל מיני וכולי, כל השמות שאתם מכירים, הייתי בפנים עמוק עמוק עמוק. אנשים מתפזרים, ואנחנו היינו אז בזמנו, אתם יודעים שהיה את כל הבלגן עם הצ'יצ'נים, שהיו סוחטים את היהודים, אנחנו עמדנו מעולם, והיו שם הרבה רציחות, ואני הייתי שם בפרוינט חזק, בסייעתא דשמיא, ואני שומר את הברית. שומר את הברית חזק, והשם עושה ניסים. בקיצור רבותיי, מצאו לי את הצינור, את החרב הזאת, מביאים אותי למשפט. הביאו אותי למשפט, יושבת מולי זקנה, עם שפם. מבטיח לכם, זה לא להצחיק, שפם. ככה, שפם לבן, גרמניה, משהו, שותפה של היטלר. שם ישרוף אותם, אמן שם רשעי מרכב. אתם לא מבינים, אבל. היא אומרת לי, את הזדת, אני רואה את החרב, היא לא מבינה מאיפה זה נפל עליה, מאיפה הבאת את זה, אני, מה זה זה? אז אני צוחק לה בפנים ואני אומר לה, זה לא שלי. לא שלי, נו, על הבוק. זה לא שלי, אתה מבין? היא אומרת לי, 15 יום צינוק, וואו. רציתי לנשק אותה עם השפם. סייעתא דשמיא, על הכפרה, הצורה היה 30 יום, היה עוד יותר טוב. 15 יום צינוק ורוד אני אשים, יעצום עיניים, ישן! לא יכול לישון, החיים, וכל בסימן שאלה, כל יום עומד להתפוצץ. צינוק זה גן עדן. תראו מה זה גן עדן, יש בחינה של צינוק גן עדן. תראו את הקדוש ברוך הוא, עילת העילות בסיבת הסיבות. בקיצור רבותיי, צינוק 15 יום. בינתיים אני מחכה, כבר חצי שנה זה על ההסגרה. רבותיי, שמו אותי בצינוק. וזה צינוקות, זה חדרים מאוד קטנים, מאוד מאוד. הייתי יושן באלכסון, ברוב שתבינו שהחדר קטן. באלכסון וקצת קופל, הכל טוב. ברוך השם, יש איזו סמיכה מסריחה מטונפת, זרקתי אותה. יש שם דלים עם שתי דלתות כאלה על צירים, שאתה יושב על הדלים, מכילה מגבודכם, מגבוד המקום, אז רואים אותך, זה מגיע ככה, אז הוא רואה רק את החלק העליון, אבל ככה משהו מסתיר אותך. הוצאנו את הדלי, זרקנו את הסמיכה הזאת, רבותיי, הייתי יושן ככה, שם יד על הפנים, והייתי שם יד על הכדור. הייתי סובל, יש לי כדור בריאה עד היום, מי שלא יודע. ומהקור, בלגיה זו מדינה מאוד קרה. הייתי סובל שם מאוד מקור, אבל העדפתי את זה מאשר למעלה. אתה בטוח, הדלת סגורה, הכל טוב, עוד מעט נסיים, עוד מעט נגיע לארץ, השם יעזור. והוא רחום מכפר עוון. שם יד ככה על הפנים, לא מכסה מסמיכה, כי היא מלאה מחלות ולא יודע מה, כל הזוהמות ניקו איתה. ושם יד אחת ככה, והייתי שם יד אחת ככה. יד אחת ממש ככה על הצד, על הכדור, ויד אחת ככה על הפנים, וככה הייתי יושן. רבותיי, 13 יום. ביום ה-13, אני מחכה להסגרה, אל תשכחו. ביום ה-13, אני שומע בום, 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 בום. ביטות בדלתות, זה הרבה צינוקות, זה אגף מלא צינוקות, צייר איזה 100 מטר לערך, וזה חדרים קטנים, מלא צינוקות, הורידו איזה שתי אלבנים שרבו ביניהן, שמו אחד פה ואחד פה ואני באמצע. והם רבים מקללים ובועטים בדלתות. בועטים בדלתות, בא סוער, פותח את הדלת שלי, דופק לי בוקס לפנים, מאוד מאוד חזק. ככה אני מספר לכם את הדברים טוב שלא היה לי משקפיים בזמנו וכו'. השתבח הבורא בכל עולמות. עכשיו, ידעתי לעולם. היו משחקים לי עם האוכל הכשר, לא מביאים לי, כן מביאים לי, תתפילים, לוקחים, משחקים. אין לך הרבה משחק. אתה תוריד את הראש, תגיד, thank you very much. Sorry, I'm sorry. לך לחדר, שתוק, סתום את הפה, שלא תקבל את הזריקה. מי שעושה יותר מדי הבועה לי, הוא מקבל את הזריקה. אין משחקים. וזה הדבר הכי מפחיד בעולם. זה להרוג בן אדם, לרצוח אותו ולשאיר אותו חי, זה גרמניה, השם ישרוף אותם, אמן. אם בן אדם זריקה בעצם הזנה, וזהו, בן אדם יוצא כמו רובוט. מעשן את הסיגריה הפוך, נייר טואלט יוצא עם זה, הכל מלוכלך, הכל זה מכילה מכבודכם, והוא רחום מכפר עוון. מו, איזה רטלין, רטלין זה טוב, איזה רטלין. בקיצור, רבותיי, הייתה לנו איזה ריקו אחד באגף, היה הולך כמו רובוט. שאלתי מה זה, אמרו לי, הוא קיבל את הזריקה. 9 חודש היה באגף. יש מישהו שרצה להגיד, זה חודש, 3 חודש, 4 חודש. 9 חודש באגף, הוא היה יותר גנוב ויותר גנוב, הוא הולך ומחניר המצב שלו. פחדנו מהזריקה הזאת, פצצות. אז תמיד אף פעם לא דיברתי לו, הגבתי לו, לא, כל היה כמו שצריך. גנגסטרים רוצחים, מה שאומרים הם עושים. יודעים, זה למות. מי שרוצה למות, שיעשה הופעה וימות. הכל טוב. בקיצור, רבותיי, הוא פתח את הדלת, הוא חשב כנראה זה אני, פק לי בוקס לפנים, מהאינסטינק שקיבלתי ממנו את הפצצה, באתי להחזיר לו. הוא עשה צעד אחורה, הסתכל שהוא ראה שהוא לבד, הוא אומר לי, The Morgan, I give you one, את הזריקה, אמר את השם של הזריקה, אומר לי, בבוקר אתה תקבל את הזריקה, תרק את הדלת, כתב לי דוח על הדלת,
הדביק אותו על הדלת, ובבוקר הייתי צריך לקבל את הזריקה. שמעו משהו, אין דברים כאלו. בצוהר באיזה יער, אין לך עם מי לדבר, אתה נמצא בתוך צינוק, בתוך גיני גינה ממעמקים קירותיך אדוני, אין לנו עמי להישאל, אבל כפשוטו, אל הלווים שבשמיים. ואני מתחיל לבכות לבורא עולם, כי שערי דמעה לא ננעלו, אני חייב ישוע. ואני יודע שזה רק בזה תלוי. ואני בוכה לבורא עולם שיושיע אותי. יום 13, משפטי 15 יום בצינוק, יום 13, ובוכה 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 ומתפלל ונודר נדרים ונשבע, ריבונו של עולם, אם פלוני יקבל את הזריקה והוא יגנב, תעלה עליי כאילו התחתנתי, תעלה עליי כאילו הבאתי ילדים, אני מתנה ועושה גילוי דעת, שאם פלוני לא יוכל להישאר נורמלי, אז איך מי תתחתן איתו, מי תרצה, מי... אז תדע שהכל אני מקבל עליי, מקבל עליי תורה, מקבל עליי לפתוח ישיבה, מקבל עליי זכות הרבים, הכל רציתי לעשות, ביום אחד רציתי להיות הרב עובדיה. רציתי הכל מעוף שיש לך, פתאום אתה מוצא את הקדוש ברוך הוא ואתה רוצה לפעס אותו על כל השנים, אתה רוצה לתת לו את כל החיים, ככה הרגשתי. אבל בעצם, איפה ההזדמנות שלי לעשות את זה? בואו נשאלם, איפה ההזדמנות שלי, אבא? אני רוצה לעשות, אבל תראה לאיזה, מה, איפה אני עומד? בקיצור, רבותיי, דפק לי את הדוח. בשש בבוקר הייתי אמור לקבל את הזריקה. בשתיים בלילה, רבותיי, אני בוכה ומתפלל, בוכה ומתפלל, אני יושב על הרצפה. מי שרוצה ישוע, דרך אגב, במאמר מוסגר, בסוגריים, מי שרוצה ישוע, אתה צריך איזה ישוע בדבר מסוים? נסגור עליך את הדלת. שכב על הרצפה בפיסוק ידיים. ורגליים, רגליים, לאו דווקא ככה, פיסוק ידיים. תשכב ככה על הרצפה, ותדבר עם הקדוש ברוך הוא. בין איש בין אישה, שאף אחד לא יראה אותך. משם תתפלל. ממקום, ממעמקים קירותיך, תרגיש בזוי, תרגיש שפל, תרגיש שאתה כלום. משם תתפלל לבורא עולם. רבותיי, זה בדוק, רבנו אהרון ראטה מביא את זה, כי כך היה הכהן הגדול, כך היה המלך. המלך שהיה פושט ידיים ורגליים, כמו שיותר גדול ויותר גדול, וגם הכהן הגדול, שנכנס לקודש הקודשים, פשוט ידיים ורגליים, היה שוכב ומתפלל ככה לבורא עולם. אתם מבינים? כהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, היה משתחווה, היה שוכב, כולו כמו שטיח על הרצפה. כך הוא היה מתפלל לבורא עולם. כמה שאתה יותר גדול, ככה צריך השפלה יותר ויותר, כדי שלא תזוח דעתך, שלא תיכשל בגאווה. וכך הייתי מתפלל לבורא עולם, ממעמקים מקירתיך אדוני. הייתי בוכה ומתפלל, בוכה ומתפלל שהשם יושיע אותי, שאני לא אקבל את הזריקה הזאת, רוצה לחזור בבית השפוי, רוצה להתחתן, רוצה ילדים, רוצה ישיבות, רוצה כוללים, רוצה לעשות, להפוך את כל העולם, רוצה לשים מטען לעולם. זה יפוצץ את העולם. אבל בתורה, במצוות, בצדקות, אין זמן, אין זמן. שרואה סרטים, מה אתה רואה סרטים? אין זמן, ימלשים, מה אתה רואה סרטים? סיימת את השעס, סיימת את השולחן הרוק, מה אתה רואה סרטים? יש לך זמן בכלל? אין זמן, חיים נגמרים. יגסחיש ונעופה. איך שלא יהיה רבותיי, שתיים בלילה, אני שומע רעשים בדלת. אני שומע רעשים בדלת. דופק על הדלת, כל הדלת היא ברזל. יורד איזה אשנף של ברזל על זכוכית מרובה קטן, שהסוער מבחוץ הוא גמרים, והוא מסתכל. לא יכול גם לגעת בו כי יש זכוכית. קטנה כזאת ככה, יורד כל הדלת ברזל. שומע רעשים בדלת, דופק לו על הדלת, אני אומר לו שף. שף, פליז, שף, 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 שף זה סוער. שף, פליז, בפלמית, מחשימה, מלאבל גימסוני ישראל. אני בוכה לו, אני אומר לו, שף, פליז, פליז, אלפ, אלפ, גמראים, בוכה לו. הוא מרים את זה, מסתכל עליי, אומר לי, what you want? מה אתה רוצה? אמרתי לו, פליז, שף, סוער, I listen something, שמעתי משהו, בבקשה. What is that? מה זה? וזה הזריקה, זה המכונה, זה הגלה, הם שמים את זה, זה הזריקה מוכנה בשש בבוקר, בספירה של הבוקר, שלשים שלושה רופאים, דופקים את הזריקה. עכשיו אני לא יודע מה זה. שמעתי להשיב בדלת, אמרתי, הניחו את הזריקה עם העגלה, מה שזה, מניחים את זה ככה, את המבחנה הזאת, והשם ישמור, קבל את הזריקה בבוקר. אני אומר לו, שם, I listen something, what is that, please? הוא אומר לי, it's your clothes. In the morning, you need to fly to Israel. אתם יודעים מה קרה. הוא אומר לי, זה הבגדים שלך, זה הבגדים שלך, בבוקר אתה צריך לטוס לישראל. ההסגרה הגיעה, הכרטיס, מה שאתה מחכה לו שאני, הגיע. ביום של הזריקה. עמודי עכשיו, תקשיבו טוב. שמחתי והתחלתי לבכות, מזמור לתודה, הריו לאדוני כל הארץ. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר, תפאר ותרומם, זכרך מלכנו תמיד. משבח ובוכה, משבח ובוכה. ופתאום אני מקבל איזה כאפה ככה, איזה דיבור, כאילו מישהו אומר לי, מה אתה שמח?
יצר הרע. מה אתה שמח? אתה תקבל את הזריקה ואתה תעלה למטוס עם הזריקה. כי הפתיחה, הספירה, זה בשש, והסגירה יכול להיות, ההסגרה זה יהיה בשמונה, בעשר בבוקר. אז זה הבגדים שלך, בשש בבוקר אתה מקבל את הזריקה. מה אתם אומרים, צודק או לא צודק? נכון? התחלתי עוד הפעם לבכות. הלכה לי השמחה. הלכה לי השמחה, תראו מה זה. אתם לא מבינים אבל, תראו אדם מנהל תיק של שקל וחצי, של חודש בצוהר, תראה מה קורה לו. כמה הוא בוכה ימים ולילות, הולך עם הפרוטוקול באגב. מה אתה אומר, כמה יהיה, מה שבת ייתן, מה יעשו, כמה התביעה רוצה, מה רוצה, מה יאמן שיר חודש תשעה לבטן גב, תאכל ביצים קשות ותלך ל... לא רוצה להגיד לך לאן. חודש, מה קרה, מה אתה עושה סיפור? להיות במדינה זרה, כמה שנים הפרדה, אתה בבית סוהר עם גרמנים, עם אח שימם, להיות בתוך הצינוקות, אמור לקבל את הזריקה בבוקר. אתם מבינים מה זה הדבר הזה? הוא אומר לי, זה הבגדים שלך, אני לא יודע מתי יוציא אותי משם, והוא רחום מחפר אבון. בקיצור, רבותיי, התגדל והתקדש שם הרבה. עוד הפעם בכיתי והתפללתי לבורא עולם. זה היה בשתיים, שמו לי את הדברים, שתיים, שתיים וחצי. בארבע לפנות בוקר הדלת נפתחת, נותנים לי את הבגדים, ארבע, ארבע וחצי לפנות בוקר, נותנים לי את הבגדים, אומרים לי, תתלבש. שש, אפס, אפס, המטוס ממרי מבריסל, אני ממריא באוויר. שש, אפס, אפס, הייתי צריך לקבל את הזריקה בבלגיה. תראו מה זה שמירת הברית. איך בורא עולם הוציא אותי מהערבים שם, מהלינץ', שגם אני לא אסתדר, גם שלא הרגו אותי שם. אמרו שם אולי איזה 30, 40, לא יודע כמה הם היו שם. מרשימה מהערב רב. שהם הצילו אותי משם, הורידו אותי לצינוקות, כנראה המצב נהיה מתוח יותר מדי. אמר מנחם, זה לא צריך להישאר פה עוד יום אחד, עוד שעה. צינוקות, 100 צינוקות, השתבח הבורא בכל עולמות. 4:30, אני נוסע לבריסל, בוכה דמעות. עם הגשם שזולג ומטפטף, ומודה לבורא עולם. 6:00 במטוס לישראל. קצין חקירות בימ"ר מעלים לי תיק של 17 שנים בצוח. אתם מבינים? עד היום, אמת, עד היום לא שמעתי על זה ולא אשמע על זה לעולם. אתה מבין מה זה? קצין חקירות שלא מכיר אותו בכלל. אומר לך, תשתה משהו נחובש. אני אומר לו, לא, לא, לא יצא תיק. הוא יושב, הוא נותן לי את הפרוטוקול. יש לי את מדינה, חבר הכי טוב בחיים שלי, הוא מוכר אותי בהכל. הוא מראה לי את הפרוטוקול, אני קורא את זה, הוא אומר לי, מה אתה אומר, אדרי? אתה מבין איזה טיול אתה הולך? אמרתי לו לאלוהים פתרונים, אני לא מפחד על התיק, אני מפחד על החיים שלך. ככה האמת, מסתכל עליי ככה. הוא אומר לי, מה אמרת? אמרתי לו, אני מפחד על החיים שלך. קצין חקירות בימ"ר, הכל מצולם. הכל מצולם, היום כל חקירה של מסטיק בזוקה, אתה מצולם. אתה מצולם, הכל מצולם, זה חוק. בקיצור, רבותיי, קצין חקירות, אני נותן לו 50 דקות דברי תורה. 50 דקות, והוא ככה. ואז הוא אומר לי, כבוד הרב, יש לי תיקון? אמרתי לו, כן. שמור שבת, אחרי שנתתי לו מוסר אבל פצצות, רבותיי. אין דברים כאלו. אמרתי לו, שמור שבת, מה הוא עושה? הוא דופק על החזה. הוא אומר לי, בנדר. בנדר אני אשמור שבת. אני אומר לו, תניח תפילין, הוא אומר לי, בנדר. קצין חקירות בהמה. תיזהר לא לגעת באשתך ככה, כי נדע. הוא אומר לי, בנדר, היא תטבול במקווה. מה מתברר? הוא פותח לי, הוא בוכה, והוא פותח לי שבגיל 17 הוא נפל מהישיבה והלך למשמר הגבול, במשמר הגבול הוא נהיה קצין ולאט לטיפס ועשו אותו קצין חקירות בימ"ר. הוא אומר לי, הרב, החזרת לי את כל הנוסטלגיה, את כל המרוקו, קזבלנקה, החזרת לי את כל הסבים שלי, החזרת לי. אני לא יודע איך להודות לך. אני יכול לעזור לך במה שהוא אומר לי. אמת, המקום הקדוש הזה, אמת. אמת. אמרתי לו, כן, אתה רוצה לעזור לי? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, תן לי שיחת טלפון. הרבה חבר'ה אומרים, תעלים לי את התיק. נעלים לך תיק, תיק 17 שנה בצוהר, מי יעלים לך אותו? גם אם הייתי רוצה להגיד לו את זה בצחוק, לא הייתי אומר את זה. מי יעלים לך תיק 17 שנה בצוהר? אמרתי לו, תן לי טלפון קטן, אפשר? הוא אומר לי, כן, אבל תגיד לי למה. אמרתי לו, אני אתקשר, יביאו לך שתי פמוטים, כוס קידוש, ותתחיל לעשות אתה קידוש, ואשתך תדליק נרות שבת, ובעזרת השם, השם יעזור. משם והלאה הכל טוב. אומר לי, קיבלת, עשיתי, אסור לו לקחת בני גפרור. הוא לקח שתי פמוטים, כוס קידוש, כסף יפה, על הסכום נכבד. הוא לקח את זה. רבותיי, שסיימנו את החקירה, הוא מחבק אותי. אומר לי, אני יכול לחבק אותך? אמרתי לו, כן, הכל טוב. הוא התרגש מאוד וזה. אומר לי, כואב לי עליך. אמרתי לו, לא צריך שיקף לך עליי, כואב לי עליך. אתה תחזור בתשובה, אני הכל טוב. החפסה שלך בעולם האמת היא יותר גדולה. הכל טוב, אתה יודע מה זה גויה?
מה זה נידה, מה זה זרע בטלה, מה זה אשת איש, מה זה הפלה. אתה יודע מה זה עבירות האלה? ומי שלא שומר תורה ומצוות, מי שלא נזהר יצר המביא אותו לכל הפינות האלו. לכל הפינות האלו. מביא אותו לכל הפינות האלו, והוא נכשל בעבירות קשות, שהזוהר הקדוש אומר שזה פוסטה שאין כדוגמתה. נחשון! איזה פוסטה מחכה לאדם, אבון גויה, זה הפרוטוקול האמיתי של כל העבירות שהאדם עשה, והוא לא תיקן, אומר הזוהר הקדוש. אבל עשיתי תשובה רע, אבל תשובה לבד לא מספיק. צריך תיקון. היית עם גויה, זה נקרא פשע. פשע זה נקרא. עשית הפלה, זה נקרא פשע. היית עם אשת איש, זה נקרא פשע. נכשלת בעוון נידה, זה פשע. זה לא מתכפר גם לא ביום כיפור. תקשיבו טוב, רבותיי. מודה ועוזב ירוחם, כדברי הרמב״ם שאמרנו, ירוחם הכוונה שיביאו עליו צרות כאלו קשות. אז משמיים, כולאי ואולי, כמו שאומר רבי יהודה פתאי, ברוחות מספרות. כמו שאומר רבי נשחי במים חיים, רבנו ארי בעץ חיים, בשאר הגלגולים הקדמה חרפת. יש נשמות מתגלגלות בכף הקלע 100 שנים ו-1,000 שנים. 100 שנים ו-1,000 שנים על עבירות שהם עשו ולא עשו תשובה, לא עשה תיקון. תשובה לבד לא מספיק. הבן נשחי כותב מפורש, תשובה לבד לא מספיק, רבותיי. רבנו יוסף חיים. אומר, אדם יגיע למעלה, יצטרך לרדת את זה לכף הקלע. נכשלת בעבירות, עברו 20 ו-30 שנה, זה לא מתכפר. שלא תחשוב בגלל שעברו הרבה שנים זה מתכפר. זה לא מתכפר, אתה צריך תיקון. ושום דבר, אין שכחה לפני חיסי כבודיך. כל מעשיך בספר נכתבים אל לטוב ולרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. צריך תיקון לאותו עוון. ורבי יהודה פתאי מביא על אדם שהלך עם אשת איש, ובא לרב והתחיל לפקוד ואמר לו, הרב, נכשלתי עם אשת איש. והרב הסביר לו את התענית, תענית אחת, לילה ויום כמו הכיפורים, זה לא בשמיים, לא בשמיים. לילה אחד ויום כמו הכיפורים, את הוידויים ששייכים, את הנביא, את הפסוקים בנביא, ששייכים לעוון אשת איש, או נידה, או הפלה, או זרת בטלה, או גויה, כל אחד. על הדיסק הזה יש מספר טלפון, אפשר להשאיר הודעה, ואני חוזר, מי שרוצה לעשות תיקונים, אף אחד לא ידע מי זה לעולם, זה רק אני, אתה ובורא עולם. מי שרוצה להתייעץ איתי, רבותיי, קיבלתם יהלום. הלילה הזה קיבלתם יהלום גדול מבורא עולם. לא לאבד, זה לא עוד סתם דיסק, אני מדבר פה על התיקונים, על החיים של האדם. שאם אדם לא יעשה תיקון כמו שצריך, הנשמה שלו היא תירד לכף הקלע למאות שנים. והדברים הם כתובים מפורשים. והנה אתן לכם דוגמה של רבי יהודה פתאי עליו השלום מביא בספר רוחות מספרות, על אותו זקן שבא לרב. ואמר לו, הרב, נחשבתי עם אשתי איש, הרב. אני מפחד מהעולם הבא. זה לא עוזב אותי, הרב. אני בתשובה וזה לא עובר לי. אתם יודעים כמה אנשים מדברים איתי ככה? אומר לי, הרב, אני בתשובה, לא עובר לי. 20 שנה אני בתשובה. אשת איש יושב לי על הצבא, חס ושלום. או שמישהי מתקשרת, עשתה תשובה וצנועה והכל! היא אומרת לי, הרב, נחשבתי בהפלה. זה לא עובר לי, הרב. עשיתי הכל, הרב, בתשובה. מה לא עשיתי? זה לא עובר לי. היא צריכה את התיקון של הבן איש חי להפלה. היא צריכה את התיקון להפלה, כי אם היא תיפטר מן העולם בלי לתקן, הנשמה שלה תצטרך לעבור הרבה הרבה מסעות. ואדם שלך עם גויה ולא תיקן, הנשמה שלו צריכה לרדת לבאר שחת. נתקשר לאיזה בחור מאשדוד. אומר לי, הרב, תבוא אליי מהר. אני עומד לעשות אסון. בחור קטלני. קטלני כולם מכירים, אני אומר את השם שלו, כולם מכירים אותו. מאשדוד. אומר לי, הרב, תבוא מהר, מהר, אני חייב לעשות משהו. מה קרה? הילדה שלו חולה. חודש, היא בת חודש וחצי, רבותיי. היא חולה, רופאים, הכניסו אותה, עשיתי צילומים, הכל! לא יודעים מה יש לה. לא יודעים מה יש לה, חודש וחצי, ילדה בת חודש וחצי, כולה סגולה. לא יודעים מה יש לה. אני בא לבית חולים, אני רואה את הילדה. העיניים שלה מתגלגלות. ככה היא עושה, ככה כל מיני כאלה, והעיניים שלה ככה מתגלגלות, והיא כמו נחנקת ומקבלת אוויר. והיא כולה סגולה, ולא יודעים מה יש לה, חודש וחצי. רופאים לא יודעים מה יש לילדה. בא מנחם, אנוכי עבדכם, הרופא הקטן, ואומר לו, מה יש לילדה? אני יוצא איתו למסדרון, אני אומר לו, צדיק, אח שלי יקר, אני אומר אותך, תסתכל לי בעיניים. תסתכל לי בעיניים, אני אומר לו, היית עם גויה? תתחיל לבכות, הוא בוכה. הוא אומר לי, הרב, כל 75, אנחנו עושים רומניה טיסות, זה כל הזמן גויות. הרב, גויות, עושים לרומניה, להאמר, מחוזרים מזוודות של מחלות. אמרתי לו, תקשיב טוב, יהיה ככה וככה. אתה עושה תיקון לעוון גויה, היום, והילדה שלך בחוץ, בריאה, בבית. אומר לי, הרב, מה שצריך? אמרתי לו, תכין 4,721, זה התיקון לעוון גויה. 4,721. תכין את הפדיון שהבן איש חי כותב אותו בלשון חכמים. אתה מקבל לעצמך היום, לפני השקיעה, תענית לילה ויום כמו בכיפורים 24 שעות.
אני שולח לך לוואטסאפ דברים שאתה צריך לקרוא אותם, תאי רצונים, כל מיני רצונים ותפילות מהבן איש חי לעבור, לתיקון לעבור גויה, וספר תהילים, תעשה את זה, הילדה חוזרת הביתה מחר. אומר לי, רב, אתה מבטיח? אני אומר, אוקיי. אומר לי, איך אתה יודע, רב? אמרתי לו, כתוב בתורה, משלם עוון אבות אל חלק ביניהם. עוון הזה, אומר הזוהר הקדוש, עוון זה הילדים, זה גויה. עוון זה גויה, משלם עוון אבות אל חלק ביניהם. עוון הזה, אומר הזוהר הקדוש, זה עוון גויה. שהילדים נענשים בגלל שאבא הולך עם גויה. תראו מה זה, רחמנא ליצלן. רבותי, השם עדי במקום הקדוש הזה, עשיתי לו אמת הדברים, עשיתי לו את התיקון. למחרת היא בבית. למחרת הילדה בבית, אין לה כלום. אין לה שום דבר גויה. רק עוון גויה. זהו, שם צדיק. הוא עשה תיקון לילדה בריאה. שהוא יכול להסביר את זה? כל הרופאים, CT, MRI, כל המכשירים, כל האסטרונאוטים, שום דבר, לא יודעים כלום, שום דבר. יום אחד הילדה בבית, רבותיי. קשת אליי בחורה שנכשלה עם גוי ואני לא יודע. היא בוכה לי בטלפון ואומרת לי, הרב, אני לא יודע, את המזל סגור, הכל סגור. השם חנן אותי, נתן לי חן, יופי, הכל. אין לה כלום. אמרתי לה, הייתי עם גוי. מזל סגור, ככה בצורה כזאת, כמו שהיא תהירה לי וכמו שאמרה לי את הדברים, התחילה לבכות, אומרת לי, הרב, אתה רואה ברוך הקודש? אמרתי לה, לא, ברוך הקודש. פתאום איזה קודש ואיזה נעליים, לומדים תורה, נשמע, הדברים כתובים בתורה הקדושה. הייתי עם גוי, היא אומרת לי, הרב, זה היה לפני 19 שנים, אני בת 39. הייתי בגיל 20, בצבא זה היה, בשקם. כשלה עם דרוזי, אינדיאני. מה, גם דרוזי זה גוי? גם דרוזי זה עמלק. כן, גם זה עמלק. מה, ומידה. בקיצור, רבותיי, עשיתי לה תיקון. השתבח על בורא, הכל נפתח. על הבעיות גם בכבד, היה מזל סגור, גם בזוגיות, גם בעבודה, הכל נפתח. תראו מה זה. מה זה האדם שעושה תיקונים לעוונות? אדם נכשל בעוון זה לא בטלה, צריך תיקון. נכשל עם גויה, צריך תיקון. נכשל בהפלה, צריך תיקון, צריך תיקון. הלך עם אשת איש, צריך תיקון. ויש הרבה אנשים שלא עם אשת איש, הם לא יודעים את זה. היית עם זונה, היית עם אשת איש. חדש לך חידוש. שמע טוב הכי יקר. מי שהלך עם זונה, 90% שהוא היה עם אשת איש. אתם יודעים כמה פרוצות עובדות נשואות? אתם לא מתארים לעצמכם. כמה מתקשות אליי לעשות תיקונים, מתקשות אליי בחורה מאשקלון. היא אומרת לי, הרב, אני רוצה לעשות תיקון, אבל התיקון שלי הוא הכי קשה ממה שמעת בחיים שלך. אמרתי לה, מה לא שמעתי בחיים שלי? והיא צדקה. את זה לא שמעתי, זה היה בובום, צצה פעם ראשונה שמעתי. אמרתי לי, הרב, אני נשואה ועבדתי 20 שנה זונה. החטאתי אלפים, הרב, יש לי תשובה, הוא כדור בראש. אמרתי לה, יש לך תשובה? יש תשובה, אבל התשובה היא קשה. היא קשה מאוד, כגודל העבירה, גודל התשובה. והוא רחום מחפר עוון, אז אם אדם הלך עם זונה, הוא צריך תיקון לנידה, כי היא נידה. צריך תיקון לעוון זרע בטלה. צריך תיקון לגויה, כי אולי ספק גויה. וצריך תיקון לאשת איש, כי ספק אשת איש, הבן אישך אומר, ואם יש לך ספק, תיזהר, תסיר את הספק. כי אם לא תסיר את הספק ואתה תגיע לעולם הבא עם אשת איש בידיים, אין לך חלק לעולם הבא. אין לך חלק לעולם הבא. אתה מבין מה זה? אשת איש, אין לך חלק לעולם הבא. אתה נבד לנצח, חס ושלום. כמובן שיהיה לאדם תיקון באיזשהו שלב, אבל אדם יצטרך הרבה הרבה שנים, אני מדבר על 1,000 שנים, 500-800 שנה בכף הקלע. מישהו מבין מה זה? זה מפורש, הדברים כתובים בשאר הגלגולים ברבנו הרי. דברים מפורשים. זאת אומרת שיכלת לפרוק מעליך את זה, רבותיי, ב-24 שעות של תענית. מי לא יעשה את זה? אתם חושבים שלא עשיתי תיקון לאשת איש? אני לא יודע, אני לא יודע שום דבר בחיים שלי. כל אדם שיש לו שכל צריך לעשות את התיקון הזה. הוא לא יודע גם מגלגול שעבר, הבן אישך אומר, אולי הוא יתגלגל על זה? אולי הוא יתגלגל על זה. ואם הוא מת והוא יתגלגל על זה, אז לא יהיה לו מנוחה. הוא לא מקבל עוד הפעם, הוא צריך לבוא בגלגול. עד שהוא יתקן את העוון הזה. אבל אני לא יודע. אז יש איזה 8 קריטויות שאנחנו חייבים לעשות תיקון פעם בחיים. פעם בחיים חייב לעשות עליהם תיקון. על כל 8 האלו, להשקיע את החיים שלנו, אנשים רצים, קונים בתים, בונים, עושים, רכבים, רכב חדש כל שנה. אח שלי היקר, 8 תיקוני קרת. נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע לבטלה, אכילת חמץ בפסח, אכילה ביום הכיפורים, משכב זכור. חילולי שבת, 9.
חילול שבת שאדם חילל בחיים שלו, והוא רחום מכפר עוון. אלו הדברים, רבותיי, כל הקריטויות האלה שיש בידיים של האדם, הוא חייב לעשות עליהם תיקון. אז אותו זקן בא לרבי יהודה פתאי ואמר לו, כבוד הרב, תעשה לי תיקון, הרב. אני רוצה תיקון, אני רוצה להיפטר ולהגיע לבית דין של מעלה ולא הזכירו לי, לא דבר ולא חצי דבר. והרב עשה לו את התיקון, ואחרי שנתיים הוא נפטר. תסתכלו מה זה. עשה לו תיקון של אשת איש, פדיון של צדקה, תענית לילה ויום כמו מכיפורים, סדר התפילות, מה שצריך, הידרה רבה, הידרה זוטה, יש סדר, קצת ככה סדר לימוד. לנו יש אברכים במנהרות הכותל שהם עושים את התעניות ועושים את סדר הלימוד לאנשים שנכשלו בכל מיני עוונות, אבל זה לא אומר שאתה לא, אתה תשלם לאברך והם יעשו בשבילך. הם יעשו בשבילך את רוב העבודה, אבל תענית, הבן ישחי כותב, תענית אתה חייב לעשות. אם אתה אדם בריא אתה חייב לעשות, היית עם גויה אתה חייב לעשות תענית. ספר תהילים לפחות ותענית 24 שעות, פדיון של הצדקה, כמה תפילות, יהי רצון אם שהבן ישחי מביא בידועים שהיית עם גויה, מקווה. קרח, תעביר אותו על הידיים קצת, ככה כל מיני עניינים על המצח, כמה דברים שצריך לעשות, ואשריך. ואין לך אבון גויה, והיית אפילו 100 גויות, אתה עושה תיקון אחד לאבון גויה, אתה פתון מכל הזה, אתה לא צריך לעשות על כל פעם ופעם. פעם אחת, 100 גויות, פעם אחת, 10 פעמים אדם נפל עם אשת איש. הוא עושה פעם אחת תיקון לאשת איש, הוא מתקן את כל האשת איש. זר על בטלה, 100 פעמים הוא נפל, הוא עושה תיקון פעם אחת לזר על בטלה, הוא מתקן את הכל. אבל אין אבון נידה מתקן גויה, ואין גויה מתקן אשת איש. כל עבירה ועבירה צריך להיות כנגדה לעשות את התיקון שלה. בקיצור, רבותיי, אומר לו, באו מלאכים, הרב. הוא מספר לרב אחרי שנתיים הוא נפטר, הרב עשה לו את התיקון, אחרי שנתיים הוא נפטר. הוא אומר לרב, אני רוצה להודות לך, הוא בא אליו שהוא מת. אומר רבי יהודה פתאי, ואני ראיתי אותו, והוא עומד לפניי. והוא אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך תודה, כי אם לא הייתי יורד 15 שנים לכף הכלע. עכשיו רבותיי, חצי דקה של העולם הזה זה 180 שנה של העולם הבא. קצת ככה, עשיתי קצת חשבון עם רוחות מספרות שהוא קורא לרוח, אומר תרם יקראו ואני אהנה, והוא שואל את הרוח, חצי דקה היא באה, הוא שואל אותו כמה זמן לקחה לבוא, יוצא שם חשבון של 160 שנה. 40, 40, עוד 40 ועוד 40. 160 שנה עד שהוא בא אליו, הוא אומר ואני תרם יקראו, חצי דקה, חצי דקה של העולם הזה, 160 שנה של העולם הבא. שאם אדם לא יעשה את התיקון, בין איש, בין אישה, חייבים לעשות את זה. ואיש שפגם זר על בטלה צריך לעשות, ואישה שפגמה, קשה אישה אומרת לי, מה קשר פגמה זר על בטלה? אני אין לי זר על בטלה, שואלת. צודקת, כי יש בחינה כזאת, אנחנו ספרדים, איך אנחנו מברכים? פלוני בן, פלונית, בן אימא, למה בן אימא? כי אין לה לא ביטול תורה ולא זר על בטלה, שתי עבירות הכי חמורות בכל התורה כולה. אבל הזוהר הקדוש מסביר שאישה שנכשלה והכשילה, היא הייתה הגורם לב וכו', היא נקראת שהיא שופרת זר על בטלה בר מינן. אז היא המסייעת בשביל שהוא יפגום ויקלקל, היא צריכה לעשות תיקון לאבון זר על בטלה. לכן אינו ככה זה במתנה, ככה יעלום רבותיי, שכל אדם יעשה חשבון נפש. ברוך השם סבתא כיפה, תליף קטן, אשריך, אתה לומד תורה, יפה מאוד. מי שלומד 8-10 שעות ביום הוא לא צריך את התיקונים האלו. זה אני מעביר מסר בשם מרן עובדיה עליו השלום. הרב עובדיה בעצמו מודה, מי שלומד שעתיים ביום, שעה, שעתיים, הוא חייב את התיקונים האלה. דווקא מי שתורתו, אמנותו, כל החיים, הוא לא צריך את זה, התורה היא כפרתו. זאת התורה, לא עולה, לא חטאת, לא שם למילואים, לא זה בחשלמים, כל לא זה לא. כל כך אומרת הגמרא בזבחים, זאת התורה, לא עולה, לא צריך עולה, זאת התורה, לא צריך עולה, לא חטאת, לא שם, לא מילואים. לא צריך את הקורבנות לכפרה, התורה היא חליפתו תמורתו כפרתו, התורה תכפר עליך. זה מי שלומד תורה כל יום, כל היום. אבל מי שלא לומד, הוא צריך את התיקונים האלה, רבותיי. והרב עובדיה בעצמו יש ספר שקוראים לו אביר הרועים, שהרב עובדיה מפנה שם אדם שבא אליו ואמר לו, הרב הייתי עם גויה, הרב עובדיה עליו שלו. אומר לו, הרב הייתי עם גויה, אומר לו, לך תפתח ספר לשון חכמים של הבן איש חי, ותעשה בדיוק מה שכותב שם הרב. בלי חולק. אז כל מה שאומר הרמב״ם, מודה ועוזב ירוחם, איך נסביר את הרמב״ם הזה? הבן איש חי מסביר את הרמב״ם. והרב בן ציון מוצפי מביא יסוד ציון בספרו, בשם אבא שלו הרב סלמן מוצפי, שזה חלף האיסורים. כשאדם עושה תיקון, אז זה חלף האיסורים. אבל אם הוא לא יעבור מספיק איסורים בעולם הזה, והאיסורים הם קשים מאוד, שבדרך כלל אדם גם לא מקבל אותם באבא. חז ושלום בתי סוהר, הרבה שנים, או גירושין, או ילד חולה, חז ושלום לא יבוא ולא יהיה. זה דברים קשים מאוד. אז מה, יום אחד של תענית ופדיון צדקה, אני מעביר מעליי את כל הדינים האלו? זה שרחה.
אז הקדוש ברוך הוא לפעמים מחכה שאדם ישמע את הדיבורים האלו, יעשה את התיקון לפני ש... וכו' וכו'. לא עלינו, לא עליכם. הייתי במיאמי, דרשתי את זה, אז מישהו אמר לי, זה בן תורה, יהודי יקר, קוראים לו נועם. אומר לי הרב, אז מה שאתה רוצה להגיד, שמי שעשה את העבירות ועדיין עוד לא קרה לו כלום, הוא בצפה פגיעה? הוא בצפה פגיעה, זאת אומרת, הוא עומד, כן, חס ושלום, מה, הוא אמור לקבל חס ושלום איזה צרה? אמת, אם יהיה לו זכות, אמרתי לו, אם יהיה לו זכות, כן. אם לא, הוא ישלם על זה למעלה. כי גם האטרקציות שבורא עולם מביא עלינו, זה גם זכות. אשר, איך כתוב את אשר יואב אדוני, יוכיח, אשר הגבר אשר תייסרנו היה. אם יהיה לך זכות, אתה תקבל על זה עונש בארץ, במקום הזה, בארץ הקדושה, בעולם הזה, בגלגול הזה. אבל אם אדם לא יהיה לו זכות, אז הוא יקבל את הכל לחיי העולם הבא. לחיי העולם הבא זה קשה מאוד, רחמנא ליצלן. ולכן רבותיי, כל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו, מה אני פגמתי וקלקלתי, ועל הדיסק הזה, כמו שאמרתי, יש את המספר, חשוב הדיסק הזה, יש על זה וואטסאפ, שולח הודעה לוואטסאפ, אני עוזר, בעזרת השם יתברך, תקבל את הדברים, מה שצריך, יש לנו ישיבה, כוללים, תלמודי תורה, 150 תינוקות של בית רבן, יש הרבה בירושלים עושים חיל גדול, מקסימום תהיה שותף באברכים, לתת להם, בעזרת השם, כמה שקלים לשבת, לפזר בין האברכים, עושים תיקונים חשובים במנהרות הכותל, בעזרת השם יתברך, אז יהיה לך את הזכות של הפדיון. אבל אם אדם לא יעשה את התיקונים האלו וככה ייפטר מן העולם, הדין שלו בגבר יהיה מאוד מאוד קשה, חס ושלום. לכן צריך לעשות תיקון. נכשלת, תעשה תשובה, ויש תיקון, על הכל יש תיקון, אבל תעשה תשובה. עוד דבר קטן, רבותיי, בעזרת השם יתברך, בעזרת השם יתברך, רציתי רק התחיבו את הקבר, כי שאלו אותי שאלה פה בחוץ, לפני שנכנסתי אליכם. אם הרב יכול להסביר שורה נקודה בחיבו את הקבר. אחד הדברים הקשים שאדם נפטר, זה דין הקבר. אמר רבי מאיר בעל הנס, מסכת חיבוט הקבר, קשה דין הקבר יותר ממדינה של גיהינם. קשה דין הקבר יותר ממדינה של גיהינם. רבותיי, שנבין משהו, כל האיסורים של העולם הזה, כל האיסורים של העולם הזה, זה לא רגע אחד בגיהינם. רק נבין משהו, שיהיה לאדם קצת אינדיקציה. כל איסורי העולם הזה, זה לא רגע בגיהינם. וקשה דין הקבר, אמר רבי מאיר בעל הנס, יותר ממדינה של גיהינם. החיבוט הקבר, אז על מה הוא דיבר? על חיבוט הקבר. כשאדם נפטר מן העולם, קוברים אותו, כל המשפחה הולכים הביתה, באים ארבעה מלאכים, מעמיקים את הקבר, מחזירים את הנשמה לתוך הגוף, מעמידים אותו, וחופטים אותו בתוך הקבר. מה אני אצטרך? זה חיבוט הקבר. מי סובל מהחיבוט הקבר הזה? אדם שלא עשה תיקונים. נידה, גויה, שתי, שפלה, כל הדברים האלה, אומר הבן איש חי. מה צדיק? לא כל אחד, כמו שמדובר, יש ניור קטן, אתה יודע שאתה נותן איזה ניור ומתקדם קדימה. עוד הגמרא אומרת שמי שזוכה ועושה הכנסת אורחים, כמו רבי שלום שיחיה פה ככה, ברוך השם, אין הכנסת אורחים יותר גדולה מזאת, כן? רבנית ליאת, שיחיו אמן. אין יותר מזה שמשמור עליכם, לעשות בית להשם, להקהיל אותם, להביא רבנים, להשתדל, למסור נפש, בעזרת השם יתברך, דבר גדול, אבל גם חשוב, בעזרת השם יתברך. לעשות גם מזה וגם מזה, אל תנח ידך, שאדם יעשה כל מה שיכול כדי שבעזרת השם להינצל לנצח, כי אם אינני לי מי לי, ואם לא עכשיו, אימתי, אם אדם לא יעשה לעצמו, לא יסמוך על הילדים שיעשו בשבילו. אני רואה רואים עשירים מאוד, עשירים מאוד, שהם השאירו את ממונם לילדים, ולא עלינו לא עליכם, הילדים מחללי שבתות, הילדים בכלל זה בילויים, בעולם ג'יפים, אופנוע ים, זה כל מיני שטויות וכולי, הפיישים מפעלים של מיליונים, ואתה רואה שאלתי את הילדים, בואו נעשה ספר תורה לאבא. אמרו לי, הרב, תסתכל על השולחן. הסתכלתי על השולחן, ראיתי שלוש חומשים, כמה ספרי תהילים ושלוש ארבע סידורים. זה עשינו לאבא. שפקלו, ישיר מיליונים. טמבל, טבא. איך אמר מרן עובדיה עליו השלום? מי שלא נתן בחייו, לא ייתן במותו. כמה זה אמת, כמה זה אמת. מיליונים, מיליונים, יכלת להרים איזה בית מדרש, יא טמבל. בית מדרש, ילמדו תורה, ילמדו לך לנצר, לילו נשמתי, מה יש? יש לי בישיבה ספרים, מלא ספרים. ואיזה 150 אלף שקל. ספרים, אתה מושך ספר, אתה פותח את הכריכה, אתה רואה כתוב, ספר זה נתרם, לילו נשמת בעינה הקרם, בן זהבה. היי יודוו, לא זל, ברוך השם, עד 120 שנה, נזכה כולנו אמן. היי יודוו, שמשמרו ויחיו. לילו נשמת. איך שפלוני מתפטר מן העולם, לא צריך לחכות שיעשו, ועד שיעשו, ועד שיעשו. יש כבר ספרים, כבר לומדים, כבר ברוך השם. השתבח שמו בורא עולם. לכן, אדם ייזהר לעשות לעילוי נשמתו.
השם ישמור עליכם שתצליחו. אדם יעשה לעילוי נשמתו בעולם הזה ולא יחכה ולא יסמוך על אף אחד. אם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו, אמת לי. אתם יודעים מה זה אמת? אמת יוד. ביום הדין, אמת יוד, אמת היא. אמת הדין, אמת השם יתברך. כמה אדם צריך להיזהר לעשות בחייו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנזכה כולנו לתשובה שלמה. רפואה בחיים, פרנסה בשפע, שלום בית, זיווגים, זרע של קיימא, סייעתא דשמיא הגדולה, חוכמה בינה ודעת, ללמוד תורה לשמה, לזכות לתיקונים האלו, להגדיל תורה ולהאדירה, להרבות בבית שמיים, להתקדם, להתקדש מרבה על ידינו ועל ידי זרענו לעולם, אמן ואמן, כן יהי רצון. שאלות, אם יש שאלות, אם לא, אנחנו ניכנס לקבלות. קבלות, הכוונה, כל אחד מצווה קטנה, נעבור בין כולם, אז נגיד עוד מלכות שמיים וקדיש. יש שאלה על התיקונים, משהו? שדיברתי עם התיקונים, משהו? למה לא כל אחד בנפרד? למה כל אחד בנפרד? כי אדם פגם זרע בטלה בלי שום קשר לגויה. בחיים שלו. לא, עם הגויה. לא דיברתי על זרע בטלה עם הגויה עכשיו. רואים שהוא פגם וקלקל. חטאת נעורים. שיעשה לזה זרע בטלה, כן. אמת, כבודו אומר, יעשה את החמור, ואז גורף, כמו שהגמרא אומרת. כן. עזרת השם יתברך. כן? אז בקצרה? כן, כן, אם מסכימים. ספר לכם עוד כמה דקות? 5 דקות, כן, זהו. רוצים להכביד על הציבור. בלי נדר אפילו אפשר לעשות עוד שיעור, בלי נדר עוד איזה חודש. אז כאן ניפגש עוד הפעם, מה שתחליטו, מה שאתם רוצים. אה, צדיק? שלום, יקר. אז ככה רבותיי, כשאני נפטרתי והייתי מת, הייתי מת, מת, לא? דמיונות, כן? בסייעתא דשמיא, אבא שלי קרא לי חולצה, נשאר, התחיל לבכות, כן? ויתרו עליה רופאים. אספר לכם את הקטע של המוות, היריות, עמדנו אחד מול השני וירינו אחד בשני. מרחק של 2.30 יורים אחד בשני. הוא קיבל 5 כדורים, אני קיבלתי 2 כדורים, בריאה מצד שמאל, מצד ימין וכו'. נפלנו ברצפה שתינו. שלוליות של דם, הוא... אני נמצא במצב קשה, הוא היה במצב קשה, עצר איזה אוטו שרצה לעזור, אמר מהטפן, מהטפן, יונית, הוא יודע מה קרה, צריך עזרה. הוא הרים את עצמו, שם לו את הכלי בראש, הוא אומר לו, תק מינה או אספיטה לפנוי קיליו, קח אותי עכשיו בית חולים, לא אני רוצה אחות לך. ככה אומר לו, לקח את הבן אדם, קח אותו לבית חולים. אנשים ראו את המקרה הזה, אף אחד לא יתקרב אליי. ישבתי בתוך שלולית של דם, כאבים טוב ופצצות, מתחנן, אספיטל, פליז, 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 אלפ, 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 אף אחד לא עוזר. רבותיי, העידו שמיים בארץ, בתוך שלולית של דם, הייתי בין 22 לערך. בעזרת השם יתברך, אמרתי, ריבונו שלום, חטאתי, אביתי, פשעתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הרגשתי שזהו, נגמר. אני צער גדול שלא התחתנתי, לא זכיתי לילדים. כמה אדם צריך להיזהר, למסור נפש, לזכות לילדים. גם כשאתה מקבל ילדים, גדל אותם תלמוד תורה, כי אם לא, למה לך ילדים? למה לך ילדים אם לא לתלמוד תורה? והוא רחום מכפר עוון. בקיצור, רבותיי, כמה דקות מכאבים תופת, בודם, התנתקתי מהגוף. כמה דקות יצאתי מהגוף לתוך מובלעת של אור. אבל כאילו הכניסו אותי לתוך מנורת פלורוסנט, אבל האור הזה היה פי מיליון מהאור הזה שאתם מכירים. אור חזק, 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 אבל לא מסנבר, אני לא אשכח את זה לעולם. נכנסתי לתוך האור הזה, ואני מרחב באוויר בגובה של 2 מטר לערך, ואני רואה את הגופה על הרצפה. אני רואה את הגוף שלי על הרצפה בתוך שלולית של דם, ואני מסתכל ואני מנסה להבין מה רואה את מה. איך יכול להיות שאני שם, אני לא מול המראה. ולאט לאט הכל מסתדר לי, כי אני רואה את כל החיים שלי רצים, אופנועים, סוסים, ים, הכל סרט נע. עד להיריות, בום, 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 בום. אני רואה את כל החיים שלי עוברים כמו סרט נע. ואני רואה את עצמי בתוך שלולית של דם, אני מנסה להבין מה, ואז התחיל להסתדר לי בעצם שנוריתי ואני מת וכולי. קיצור רבותיי, אני רואה את הגופה שלי בתוך שלולית של דם, הייתי התרנתי ידור הלבן, הכל היה מלא דם. יעידו שמיים וארץ רבותיי, מה שאני אומר לכם באמת לאמיתה, אני שומע צעקות, צרחות, תופת.
תופת, תופת, אבא, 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 זה חזק, זה חודר, זה עמוק. כל מה שאדם חטא ופגם באבון זרע לבטלה. שתבינו משהו, בכל מיליליטר של זרע, ככה בטיפה הקטנה הזאת, אתם רואים את הטיפה הקטנה הזאת? יש 120 מיליון תאים. בכל טיפה קטנה כזאת, יש 120 מיליון תאים. שכל תא הוא בפוטנציאל להיות אדם. 120 תאים, שכל תא הוא בפוטנציאל, 120 מיליון. תאים שבכל מיליליטר כזה, 120 מיליון תאים. בפעם אחת של זרע יש מיליארדים, מיליארדים. וזה אחת ההוכחות שתורה משמיים. איך אבי שלום, איך נדע שזה אחת ההוכחות שתורה מן השמיים? שבכל מיליליטר של זרע יש מיליארדים, אז בפעם אחת של יש 120 מיליון, בפעם אחת של זרע מיליארדים, זה גמרא. זה גמרא במסכת נידה בדף י"ג עמוד ב'. אמר רבי אליעזר הגדול. כל מי שנכשל בעוון פגם הברית, כאילו מביא מבול לעולם. מבול לעולם. איך אתה משווה את המבול לאדם שנכשל בזרע מטלה? במבול מה היה? כל העולם, מיליארדים, מושחת, מתו. אותו דבר, הוא משווה את זה. איך? לפני בכלל מיקרוסקופים לא היה שם כלום, שום דבר. היום המיקרוסקופים, אתה מוכיח על ידי המדע, חוכמת המדע, שבכל מיליליטר של זרע יש 120 מיליון תאים. בפעם אחת של זרע יש מיליארדים. ורבי אליעזר הגדול משווה את זה למבול. איך אתה משווה את זה למבול? אומר הבן איש חי, אבל מה יש שם? לכאורה רק יריקה, מה יש בה בנוזל הזה? אומר, פעם היו אומרים ככה, היום שהמדע השתכלל, אכשור דרה, אז רואים מפורש שבכל מיליליטר של זרע יש 120 מיליון תאים. וזה אחת ההוכחות שתורה משמיים, איך אבי אליעזר הגדול יודע את הדבר הזה? כך מקובלני מבית אבי אבא, כך קיבלתי מרבותיי. מדור לדור עד למשה מסיני, שבכל מיליליטר של זרע יש מיליארדים. כל מה שפגמת וקלקלת צדיק, כל מה שפגמת וקלקלת מול האינטרנט, אינטרנט בגימטריה סרטן, 319. 319 אינטרנט, בלי יוד, אינטרנט עם חיריק באלף, אינטרנט 319. סרטן בגימטריה 319. כשהייתי אצל רבי דוד בן אריה, אמר לי רבי מנחם, תדבר על זה הרבה. 160 אלף חולים, למעלה מ-160 אלף חולים במחלת הסרטן לא עלינו לא לכם ברמינם. ולמה אומר בעוון האינטרנט, זה האינסטגרם, פייסבוק, כל המראים בישין האלו, כל הפריצות, כל הדברים הלא טובים שאדם רואה סרטים מקרוב, הוא קורא את הנשמה. ואז נכשלים, ואז אדם עם הדמיונות שלו, ואז אם הוא עם האישה שלו, יכול להיות לחשוב על דברים, ואיתה, זה יכול להגיע לילד ממזר, ויכול להשלכות קשות מאוד. השלכות קשות מאוד, רחמנא ליצלן. בקיצור, רבותיי, אני רואה מלא ילדים, אני רואה מלא פנים, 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 מלא מלא פנים, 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 אין גוף, אני לא רואה את הגוף, אני רואה רק פנים של תינוקות, סידרו אותם פנים ליד פנים, פנים ליד פנים, אני רואה מלא ילדים וכולם בוכים, אבא, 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 זה נכנס לי בכל גוף. כולם צועקים אבא, וזה כל הזרע לבטלה, כל מה שאדם פגע וקלקל. יודע לי צער ענק, אדיר, אפשר לתאר אותו. ופחד שאי אפשר לתאר אותו. אני רואה את הגופה שלי מרחפת מעל ה... אני רואה את הנשמה שלי מרחפת מעל הגופה, אני מסתכל, אני מנסה להבין מה קורה בינתיים, אמבולנס הגיע, יוצאים הרופאים מהאמבולנס, שמים לי אלונקה ליד הגופה, הופכים לי את הגופה, הייתי שוכב על הבטן, הפכו אותי על הגב. הייתי שוכב על הגב, הפכו אותי על הבטן. וגזרו לי את המכנסיים, את החולצה, ראו את הכניסות של הכדורים, עצרו לי את הדם, נתנו לי טיפולים. ואני רואה את הכל, אני מנסה לדבר עם הרופאים, אני לא מצליח. אותי תקשיבו טוב, מה אני אומר לכם? אני מסתכל על הרופא, אני מנסה לגעת בו, אני רואה את היד שלי, אני רואה כף יד, כל לבן אור. היד שלי מתקרבת עד לגוף שלו, היא נעלמת, היא נכנסת לתוך הגוף שלו, נעלמת. אני מנסה לגעת עם הרופא, לדבר בה, לגעת איתה, להסביר, אני רוצה להסביר לה שנוריתי מה שקרה לי, מנסה לגעת ביד שלי, נכנסת לתוך הגוף שלה. היא בכלל לא מתייחסת אליי, קודם כל הם מדברים, אני ביניהם, הם לא רואים אותי, הם לא מרגישים אותי בכלל, אני מנסה לגעת בה אם אני לא מצליח. ולאט לאט אני מתחיל להבין מה רואה את מה, כאילו בונה, מה זה? אני מסתכל על עצמי, אני רואה אותי, אני מסתכל על הידיים, אני רואה את הזרועות, אני רואה כפות ידיים, ואז אני רוצה לגעת. וזה עובר ככה, כמו שאני אומר לכם, ממש ככה בדיוק. אותה, אני מנסה לגעת בידיים, אני רואה אצבעות, אני רואה ידיים. מנסה לגעת, וידיים עוברות ככה.
יד בתוך יד. ככה ממש, ממש יד עוברת בתוך יד, זה רוח. אני מנסה לגעת ביד, היד שלי עוברת ככה, בצורה כזאת. אני לא מצליח לגעת בכלל. אני רואה את הגוף שלי, אני מנסה לגעת ככה בגוף, והיד שלי נעלמת בתוך הגוף. מוציא חוזרת להיות יד, אני מנסה לגעת בפנים. אני יודע שיש לי פנים, כמו עכשיו, אני לא רואה אותם. אני מנסה לגעת ואני לא מצליח. מודה אני לפניך מלחי וקיים, שהחזרת בי נשמתי. ויצר אדוני אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. ויהי לנפש חיה לרוח ממללה. רוח מדברת, זאת הנשמה. אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זאת הנשמה. כשאדם מת, הגופה יורדת לבור. מכסים, הנשמה ממשיכה הלאה. הנשמה יכולה להיות יפה מאוד, הנשמה יכולה להיות יפה, מריחה טוב, מהירה טוב. שאלה לפי המעשים שלך, לפי המעשים שלך. כל אחד לפי המעשים שלו. אם אתה עושה דברים לא טובים, הנשמה היא מתערבת במנת. אני אבא על מום. כל מום בו לא יקרא ולא תוכל להתקרב לפני מי שאמר והעולם. זה צער גדול מאוד. רבותי, אני מסתכל, אני רואה את הידיים, אני מנסה לגעת, אני לא מצליח. אני מנסה לגעת ככה בידיים, היד עוברת יד, יד ליד יד, ככה, בצורה כזאת, ממש. אני לא מצליח לתפוס. אני רגיל לחומר, אני לא רגיל לרוח. ואני לא מצליח, ולאט לאט הבנתי שזה הנשמה. והנה הגוף שלי. וזאת הנשמה שתמיד דיברו עליי. מה שדיברו עליה, על הנשמה הזאת. רבותי, אני מרחב באוויר בגובה של 2 מטר, אני מרגיש כוח. מושך אותי משהו למעלה לתוך המנהרה, אני רואה את האור, אני רואה את המנהרה, אני רואה את צבעי הקשת, אני מריח ריח טוב, מרגיש אהבה שופעת, אבל מלווה בפחד שאי אפשר לתאר אותו. בדחילו, חימו, חימו דחילו. בפחד ואהבה ואהבה בפחד. זה היה תמיד עופף אותי. רבותיי, אני רואה את הרופאים, אני לא רוצה לעלות עם האור הזה, אני מרגיש שאם אני הולך עם האור הזה, אני הולך מהגוף, ואז אני כבר לא אחזור. אני לא רוצה, אני רוצה להישאר ליד הגופה, אני רוצה לחזור, אני רוצה להיכנס בתוך הגוף, אני רוצה לחזור לחיים. ככה הרגשתי בתוך תוכי. זה מה שהמת מרגיש, להבדיל, עד שהוא נקרא בעצם ואין כניסה יותר. ואז הוא נשאר בחוץ, הגוף שרוע, עבר תאונה, עבר ויריה, ירו בו, עשו לו, הגוף חבול, הוא לא יכול, אין כלי להיכנס, אז הנשמה נשארת בחוץ. ואז הגוף מכסים בבור, ונגמר, והנשמה היא אז לבטשה ויעלמה. אז לבטשה, היא טסה בעולמות העליונים. ואז האדם הולך שם עם כל מה שהוא עשה. אם עשית טוב אשריך, אם לא, אוי ואבוי. רק יפה משפט, משפט היום ונורא. אם לא עשית תורה וכיבדת את הקדוש ברוך הוא בעולמו. בקיצור, רבותיי, הרופאים מרימים אותי, שמים אותי על האלונקה, מכניסים אותי לתוך האמבולנס. אני נכנס לתוך האמבולנס ואני נצמד לתקרה. ואני רואה את האמבולנס, איך הוא נוסע, עוקף, רכבים, הכל, ואני שתבין במצב של מת, מנותק מהגוף. רבותיי, אני רואה את הכל, מקבלים אותי בבית החולים. רצים איתי עם הגופה במסדרונות, מכניסים אותי לחדר, מקבלים אותי 13-14 רופאים בתוך החדר, מנתחים אותי. מנתחים אותי ומבטרים עליי. אחרי כמה זמן, לא יודע להגדיר, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, אני לא יודע, שניתחו אותי, יש לי קרעים בגוף וכו'. יש לי כדור בריאה עד היום. אחרי שניתחו, ויתרו עליי. לקחו את הסדין, מכסים אותי. היה לי צער, רציתי לצוער עד סוף העולם. כי כל זמן שהתעסקו איתי, אמרתי, יש לי סיכוי לחזור לחיים, אני אחזור לחיים, אני אחזור בתשובה, אני אעשה מצוות, אני אעשה לרטוח לבורא העולם. לאור הזה, לאור שעוטף את הכל, אני אתקן את העיניים האלו, את הפנים האלו, את הילדים. אני אתקן את המוזר לבטל, אני אזכה לתשובה שלמה. רבותיי, תקשיבו טוב, אני אומר לכם, חיסו אותי, הייתי מת. אני רואה אחרי דקה וחצי, אחרי שיצאו רופאים, נכנס רופא עם אחת כזאת גדולה, דוחף לי אותה בין הצלעות, והוא אומר לרופאים משהו, שיש לי חשמל בגוף ואני נקרא עדיין חי, וצריך עוד הפעם לנסות, ובפעם הזאת מצליחים להציל אותי. אבל בפעם הזאת הרגשתי כוח שמעלה אותי, ואני נכנס לתוך המנהרה הזאת, ואני כבר לא שולט על זה, אני נכנס לתוך המנהרה הזאת, לתוך האור, לתוך התענוג הזה, לתוך הדבר העוטף הזה, הדבר הגדול הזה, לתוך הצבעים האלו, לתוך הריח טוב, לתוך הפחד הזה. אני נכנס לתוך האור הזה, אני עולה, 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 ואני מגיע למקום, אני רואה רמפה גדולה, בית משפט כמו להבדיל של ארצות הברית, אני רואה את הבן איש חי הקדוש. הבן יוסף חיים יושב באמצע, שאני לא יודע מי הוא בכלל, כן? שתבינו, אני לא ידעתי מי זה הבן איש חי. יש לי היום ילד שקוראים לו בן איש חי. מלתי אותו לברכיים של רבי יעקב חיים סופר, בן פורת יוסף, הוא אומר לי, קרש מוביסן, אני אומר לו בן איש חי. אומר לי, מה? בן איש חי, קודש קודשים, מציג את הפיים שלי. הציל לי את החיים שלי, הוא אומר, בן איש חי, הבן יוסף חיים, כל היום בבית, בן איש חי, בוא לפה, בן איש חי, בן איש חי, בן איש חי, בן פורת יוסף, בלי עין הרע.
כל היום משתבח הבורא בן איש חי, גדל והתקדש אל הרבה, שנזכור את הצדיק הזה שהציל לי את החיים שלי לעולם, שלא ידעתי בעצם מי הוא. תראו איפה נפגשתי איתו. אני רואה אדם צדיק גדול, אני מבין שהוא אדם קודש קודשים. אני רואה את הגלימה, אני רואה את הפנים שלו אש, הכל כמו השקיעה של השמש, הפנים שלו אדומות אש. דיין מצד ימין, מצד שמאל שהטליתות יורדות להם ומכוסות, ואני לא יודע מי זה, אני לא מזהה אותם. אני רואה אותו, אני מזהה אותו, אבל אני לא יודע מי הוא. אבל אני מבין שהוא צדיק גדול. אני רואה איזה זקן מכוער עם קסקט, שמביא מגילות מגילות, מזכיר לי את העברות שלי, ומטיח עליי דברים, הוא רוצה שאני אמות. ומצד שני, מביאים מגילות מגילות של זכויות, של צדקות, של מעשים טובים, של הדברים הטובים שעשית. ספר תורה, תפילין, מזוזות, צדקות, ברכת המזון, תילת ידיים, כיבוד הורים, שמירת הברית, מה שעשית. הדברים הטובים הם יבואו איתך, ילוו אותך. כל מעשיך בספר נכתבים אל הטוב, אל הרע, ועל הכל אלוהים יביא במשפט, סוף דבר כל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה כל התכלית של כל האדם. בקיצור רבותיי, המשפט הזה נלחמו, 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 והבן איש חי פסק לחיים ולא למוות. יפסק לחיים ולא למוות. ככה פסקו לי ושמחתי שמחה גדולה. וחזרתי בחזרה ונכנסתי לתוך הגוף. אני לא זוכר איך, מאף, מהפה, האוזן, אני לא יודע, הרבה שואלים אותי, אני לא יודע מה שאני לא יודע, אני אומר אני לא יודע. אני לא זוכר, אבל נכנסתי לגוף. אחרי כמה שעות פתחתי את העיניים, הייתי בחדר מבודד, בבידוד, מכשירים מחובר אחרי ניתוחים, מכשירים שלי צלקות פה בחזה, פה ופה, והיו צינורות מחוברים לגוף, ומאחורה, בכניסה של הכדור היה לי עוד איזה צינור חזק. והייתי שוכב, והיה לי מזרון כזה שרץ להריץ את הדם, וכאבים, פצצות, והיה לי אזיק ביד ואזיק ברגל, שתי בלשים יושבים לידי, אני פותח את העיניים, מסתכל ימינה שמאלה, והכל חוזר לי, המשפט, העיריות, כל מה שעברתי, הכל, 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 הכל. מה שנשאר לי זה רק להגיד תודה לבורא עולם. התחלתי להזיז את הרגליים, את הידיים, לראות שהכל בסדר. ואז שהשתקמתי והתרפאתי, התחזקתי, שם אותי בהפרדה. ואז בא לי שם הרב מוגרבי, רבי אברהם מוגרבי, לא רב יוסף מוגרבי מחולון. רבי אברהם מוגרבי, הוא כתב את הספר הנשר הגדול, הוא מירושלים. הוא בא לבקר אותי שם, ואז הוא הביא לי ספר ללמוד. איזה ספר הוא הביא לי? בן איש חי. שם עדי בשמיים. הביא לי ספר, הוא נתן לי את הספר, התחלתי לבכות, נפלתי מהרגליים. ישבתי על הרצפה ואני בוכה, הוא אומר לי, סליחה, סליחה, מנחם, אני לא יודע מה, הוא לא יודע כלום. הוא אומר לי, אני לא מבין, אמרתי לו, הרב, הוא שפט אותי. זה האדם הזה שפט אותי, תספר לי עליו, מי זה הצדיק הזה? הוא שפט אותי בשמיים, ובזכותו חזרתי לחיים. אבנו יוסף חיים, צדיק יסוד העולם, אבנו יוסף חיים, תורתו מגן לנו, אבנו יוסף חיים, ימליץ טוב עלינו, אבנו יוסף חיים. בבא סאלי הקדוש, לפני שנפטר, אמר כמה מילים. אם ישאלו אתכם פעם מה המילים האחרונות של הבבא סאלי, אלו המילים. הוא ביקש את הספר של הבן איש חי, הוא החזיק אותו ביד והיה מעביר את היד ככה לתמונה של הבן איש חי. והיה בוכה ואומר, רבנו יוסף חיים, אב בית הדין בעולמות העליונים, שופט כל הנפשות, שופט כל הנשמות, צדיק יסוד עולם. אב בית הדין בעולמות העליונים, בן איש חי, רבנו יוסף חיים, שופט כל הנשמות. הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום אמר, מי שרוצה לזכות ליראת שמיים, ילמד בן איש חיים. זה רצון שנזכה ללמוד מתורתו. תורתו מגן לנו, אם אירתו עינינו, הוא ימליץ טוב עלינו, רבנו רבנו יוסף חיים. רבנו יוסף חיים, זכותו יגן עלינו, רבנו יוסף חיים. ימליץ טוב עלינו, רבנו יוסף חיים. תורתו מגן לנו, רבנו יוסף חיים. שדי יברך את כולנו, אמן, שנזכה כולנו לתשובה שלמה. פשוטו, אבל תשובה שלמה. להיות כשרים, להיות צדיקים, לעזור לחתוך לבורא עולם, אמן. קצת קבלות רבנו, קבלה קטנה. אתה חוזר, יפה אשריך. רבותיי, כולם קבלה קטנה, כל אחד יחשוב, תילת ידיים, בקעת המזון, שתי הלכות בבן איש חי, תפילין, רשי, רבנו תם, למחוק פייסבוק, אינסטגרם, לכבד את ההורים, תילת ידיים, ברכת המזון, קריאת שמע של המיטה, מי שקורא קריאת שמע ולא אומר וידוי, שיעשה וידוי, מי שיעשה תיקון, זה גם קבלה, כל דבר בעזרת השם יתברך. אז בואו נתחיל בעזרת השם מרבי שלום, שארגן את כל העניינים פה, משהו קטן,
כיבוד הורים, חזק וברוך. כפיים, רבותיי. או, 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 איי, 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 או, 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 איי, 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 רבי שלום, אל שדי ימלא כל משאלות דיבך לטובה. רפואה וחיים, הצלחה ופרנסה ושפע, ושלום בית אמיתי לעולם. כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו עם הרבנית ליאת היקרה, שנגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, נחת מהילדים, ויוסיף עליכם עוד בנים זכרים, צדיקים, קדושים, בריאים ושלמים, ואני אהיה המוהל, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן, כן יעשה אדוני, יקם אדוני דברנו, אמן ואמן. אשריך, רבי שלום היקר, איך השם שלך צדיק? ליאור היקר, בן אמא? גלית, השם ישמור עליך, איזה קבלה הכי יקר. הוא הולך לישיבה של הרב אלבז, כפיים רבותיי, נו ברוך השם, קבל על עצמו את כל התורה, ברוך השם, אז אתה שכן שלי שם, אני גר שם ממש ליד, כל מה שתצטער תקבוץ עליי צדיק. איזה משהו קטן ככה, חשבת על משהו? להתחזק בלשון הרע, כפיים רבותיי, לא לדבר לשון הרע, לא לקלל, לא לנבל את הפה, זה אומר לשון הרע, לשמור על הפה, השם יגזור עליך, חיים טובים, תשובה שלמה. חוכמה בין הבדת, תצליח בתורה בירת שמיים, תמצא חן בשכל טוב בין אלו מנה וחווה, ותזכה לאישה טובה, לבית טוב, לזרע של כמה בנים זכרים, ואני המוהל, והשם יתברך, ישרוף את עזה, אמן. אמן. איך השם צדיק? אורל? אורל בן אמא. רבקה, איזה קבלה קטנה רבנו. דרך אגב, יש לי פה ציציות. רבנו, אפשר חבילה אחת לזרוק לי? צדיק. אפשר חבילה אחת לזרוק לי ציציות? מי שרוצה ציצית, שכפץ. זה מה שהיה עליי, שמר עליי גם. עזרת השם, תודה צדיק, תודה רבה. כן, השם ישמור עליך, תודה רבה. אז יש פה גם ציציות בעזרת השם, כל מי שרוצה, בעזרת השם יתברך, הנה, בסייעתא דשמיא, זה התורמים שעזרו בעניין הזה של הציציות, שברוך השם הולכים מחיל אל חיל, בכל מקום שמגיעים, גם מזכים. מי רוצה ציצית? ציצית בעזרת השם. יש עליך ציצית אתה צדיק? אז הנה, שבת, תתחיל. תתחיל בשבת, אשריך. מי רוצה ציצית? מי רוצה ציצית? יש לך ציצית עליך? יש. יש לך ציצית עליך, אורל? שכפץ? תתחיל בשבת? יאללה, צדיק, אשריך, רוסנה, תן לו. יש לך ציצית אתה, צדיק? כך. יאללה. יש לך ציצית? בן פורת יוסף. בבקשה, תן לו, צדיק. יש לך ציצית שם? תן לו, הנה עוד. חזק ובור. יש לך ציצית רבנו שם? הנה, תן לו. וסייאללה דשמיא, תן לו. ותאר לי בנו לשרוף את רעבלק, ותאר לי בנו לעובדך באמת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. מי עוד לא קיבל ציצית? יש ציציות שם, בסדר? רוצה ציצית צדיק? הנה, בבקשה. השם ישמור עליך, תן לו רבנו, תן לו שפע, שפע, ברכה. יש עליך ציצית אתה שם בסוף? אין, תן לו. תן לו רבנו, תן לו צדיק. יש עליך ציצית הרב? יש, קח אחד, זכה אותנו. השם ישמור עליך, תן לו צדיק. מי עוד, אתה רוצה ציצית? בבקשה צדיק. הנה ציצית, השם ישמור עליכם. רבנו, אתה רוצה ציצית? צדיק, אתה רוצה ציצית? בבקשה. יפה, השם ישמור עליך, מחילה צדיק. בבקשה, בטח, בבקשה, הנה ציצית. בן פורת יוסף, בבקשה. הנה, בן פורת יוסף, בלי עין הרע עליכם. ברוך השם, יתגדל ויתקדש שם רבה. צדיק, יש ציצית? בבקשה. הצדיק, כן, אפשר להיות איתנו בקשר, בגדול, אנחנו נהיה בקשר בוואטסאפ, אני הרבה ככה בקשר עם כולם, שמשמור עליך, נהיה בקשר, בטח, שתיים רבי, בטח, עוד אחד, שמשמור עליכם, עוד אחד, מי שצריך שלא בכביסה ויהיה לו זה, בבקשה, שמשמור עליך, בבקשה, תן לו, מי עוד, מי עוד ציצית, הנה, בסייעתא דשמיא, קח לך צדיק, שיהיה לך שמה, זהו, הנה, שלום היקר. השם ישמח אתכם, שפע גדול עד בלי די אמן, שהשם ימטיר עליכם ככה ברכות בשפע, בעזרת השם ועלינו ועל כל זרינו לעולם, ויתגדל ויתקדש שמרבה על ידינו אמן. יפה, אז עוד קבלות, עוד קצת ככה קבלות, ציציות זה בונוס לשכינה הקדושה, לאמא רחל, בעזרת השם. איך השם?
קודם כל נברך את אורל, מחילה צדיק אורל בן אמא. רבקה אורל, מה קיבלת על עצמך? צדיק, חוץ מהציצית. אשריך. קריאת שמע, אשריך. השם יגזור עליך חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, זרע של קיימה, פרנסה, בנות שמירה, גן ההצלה, הצלחה. ואני המוהל, אמן. והשם מה? והשם יתברך מה? השם יתברך מה, אורל? שרוף את עזה, אמן. אמן. צדיק, איך השם? אלעד היקר, מה אתה אומר צדיק? איזה קבלה קטנה? אתה מניח תפילין כל יום אלעד? תחזק את זה. תשתדל לאכול, להתקלח, לישון. תפילין תניח. בסדר צדיק? כל יום חזק. תניח שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. בסדר צדיק? ואפילו אם זה יהיה בשתיים בצהריים ובארבע בצהריים, העיקר שלא יעבור עליך יום אחד בלי להניח. אני לא יודע אם זה יהיה בבוקר, אבל... גם אם לא תדע, כל היום אפשר להניח תפילין. בסדר? שמזור עליך חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, הצלחה, סייעתא דשמיא, תשובה שלמה, תורה ביראת שמיים, אמן ואמן. איך השם? כן. אורל ופנינה. אורל ופנינה, יקר. כן, צדיק, איזה קבלה. כיבוד הורים, השם ישמור עליכם, ייתן לכם שפע עד בלי די, זור עליך אישה טובה, בית טוב, נשוי ברוך השם, שיש שלום בית, יש שפע גדול, זרע של קיימה, פרנסה טובה. נחת מהאישה, שלווה מהילדים, כל אשר לכם, אמן ואמן. יצליח, אמן, אשריך. איך השם צדיק? אליאל. אליאל היקר, בן אמא. רוזי? איזה קבלה צדיק? תחשוב קצת, אני אחזור אליך. יש משהו, כן. יפה, לברך על מה שאני שותה ואוכל. אם זה פרי העץ, אדמה, מה שגודל בעץ, בורא פרי. העץ, מה שגודל באדמה בורא פרי? האדמה, כל דברי המאפה, קוסקוס, ספגטי, פסטה, מזונות, כל המשקאות שהכל, יין, בורא פרי, הגפן, לחם המוציא לחם, מן הארץ, הנה למדת את כל השולחן ערוך. אבוס הענק, אשריך. אמן, אמן, כבודו מקבל על עצמו להתחזק בזה? אמן, להתחזק עוד בשמירת הלשון. השם יגזור עליכם חיים טובים, נחת ושלווה, רוגע ושמחה מכל הילדים, כל אשר לכם, לחיים טובים, ברכה והצלחה בכל, אמן ואמן. שלום בית, אמן, שלום בביתכם לעולם תשרי השכינה, אמן ואמן, כן יהי רצון. יש לנו מלכות שמיים דקה, אני אומר קדיש, בסדר צדיק? עוד קצת. עייפים, זהו, שפוכים. בטח, בטח, הכל טוב, קבלה, לפני שיצאו. עושה קבלה, בוא נמשיך. זה הבן שלך? איזה צדיק, כל הכבוד. איך השם? גבריאל, איזה שם. עזק וברוך אבא שלי, שתחי אמן, שתיבדל לחיים, גבריאל. שם יגזור עליכם, חיים טובים. מה קיבלת, צדיק? גבריאל היקר, איזה קבלה? כיבוד אביהם, השם יגזור עליך, חיים טובים. תשובה שלמה, תורה ביראת שמיים, נפתח בדרכך לתורה, וכל השם תפנה תסכים ותצליח. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. עוד קבלות, איך השם? אוריאל? כמה אוריאל, אה? הרבה מור יהיה לנו לכל עם ישראל, אמן. בן אילנית, איזה קבלה אח שלי יקר? חוץ מהציצית, לשון הרע, לשמור ולהישמר, תפילין דמניח. תפילין דמניח, שבת שומר. לא יוצא בלי תפילין, גיבור צדיק, אשריך. השם יגזור עליך, חיים טובים, אתה נשוי? אז כן, אישה טובה, אמן. אמן. אשם אדוני ברוך מה אתה גדול, אמן שאתה יתמלא ברחמים עליכם. יזור עליכם, חיים טובים, מאושרים, שפע גדול, ברכה, הצלחה, אישה טובה, בית טוב, זרע שקיים, בנים זכרים, אני המוהל, אמן. אמן. שם אולי בסוף, אבא יקר, שלום עליכם, תזכו לרפואה וחיים אמן, זקנה ושיבה טובה, חיים טובים, נחת ושלווה, רוגע ושמחה, אמן ואמן. בהצלחה בכל. אבא רוצה להגיד משהו? לברך על כל דבר שאני אוכל. וואו, כפיים רבותיי. לברך על כל דבר שאני אוכל, שמגזור עליכם חיים טובים, וימלא כל מי שלא דיבכם לטובה, אמן. אמן. איך השם צדיק? אורל היקר, עוד אורל, בלי עין הרע. כן, אורל היקר. בן אמא, איריס, איזה קבלה צדיק, חוץ מהציצית? כן, בטח, לעשות תשובה לפני כל דבר. כן. השם יגזור עליך, צדיק? לפני כל דבר, לא ברכה, לימוד תורה, הלוואי וברכה גם, הלוואי. אם אדם יערער בתשובה גם לפני ברכה, זה הדבר הכי גדול בעולם. ככל שידבק בזה יותר, ככה יותר יזכה לישועות. בסדר? אל שדי יגזור עליך את הנשוי? תזכה לאישה טובה, לבית טוב, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, שפע גדול, אמן. תצליח, אמן. צדיק, איך השם? יונתן.
יונתן היקר, חשבתי גם אוראל. הרב? הוא סיין הרב. הרב, אני יכול להעיד על הרב, אני אומר לו, כן. הוא בבית ספר חילוני, כל פעם... זה הבן? לא, לא, זה אחד מהחברים אצלנו. אחד מהחברים, כן. הוא הולך עם כיפה בין כל החילונים, כל הכבוד לו, באמת, אני... הוא הצדיק הזה? כן. כפיים, כפיים. איזה צדיק. איך השם, תגיד לי עוד פעם? יונתן היקר, בן אמא? מה? איך קוראים אמא? אמא. סופיה. רוצה לברך אותך, אתה תקבל על עצמך איזה קבלה קטנה להניח תפילין כל יום, אתה מניח? מניח. מניח. קריאת שמע של המיטה? שם עם וידוי, תעשה. השם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול, ברכה, פרנסה, הצלחה בכל, אישה טובה, בית טוב, בנים זכרים, בנים מועל, אמן. קבלה קטנה. רותם בן אורלי. חודש אתה שומר את הברית, צדיק, ותתחזק עוד, עוד ועוד, השם יגזור עליך חיים טובים, אתה נשוי? לא. תזכה לאישה טובה, לבית טוב, גזרות טובות, חיים טובים מאושרים, מלאים זכרים, אני המועל, אמן ואמן. תצליח, הרב, רבי. משהו קטן, רגע צדיק, רגע. משהו קטן איתנו. נוסיף עוד לימוד, אל שדה ימלא כל מי שלא דמך, ויוסיף עליכם ככם אלף פעמים, זכות רודנו יוסף חיים, אמן ואמן. אמן. איך השם צדיק? דור? אור, אור היקר, איזה קבלה? מה, מה צדיק? צניעות, מקבל על עצמו צניעות. השם ישמור עליך, שמירת העיניים זה אומר צניעות, להתחזק בעזרת השם, שמירת הברית, היסוד. השם יגזור עליך חיים טובים, יפתח לבך לתור אווירת שמיים, ייתן לך את כל הכלים, ישמור את הברית היסוד, להתחזק בתור אווירת שמיים, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. שריך. איך השם? פנחס בן נדיה. כן, אני אגזור עליך אישה עכשיו, כולם יענו אמן. תגיד לי צדיק. איזה קבלה? לקבל יותר בתפילה. אשריך, איש עם אדוני ברוך מה תבדו למשדה, ישדד המערכות, ישדד המערכות, לטובתך בקרוב ממש, יזכה אותך לאישה טובה, לאישה טובה, לאישה טובה, בקרוב ממש, אמן, ממש, אמן, שהרבי לובביץ' היה אומר, ממש זה עכשיו, ככה יהיה אמן, לאלתר. איך השם רבנו שם? שי הושיעה. שי הושיעה בן אמא. בלה רחל. איזה קבלה צדיק? להתחזק ללמוד בבן איש חי, רבנו יוסף חיים, השם יחזק אותך בתורה בירת שמיים, אתה נשוי? השם יגזור עליך שלום בית, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה לך ולאישה, לילדים. נוסיף עליכם ככם אלף פעמים, ברכה, בלי די, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. איך השם של הילד הצדיק? דניאל. דניאל בן אמא? סימון. איך? סימון. איזה קבלה? לשון הרע. מה עם תפילין, אתה מניח כל יום? חזק וברוך. קריאת שמע של המיטה, שמע ישראל, לפני שאתה נרדם, אתה אומר? יופי, תתחיל לחזק את זה. השם יגזור עליך חיים טובים, תורה בירת שמיים. תשובה שלמה, אישה טובה, בית טוב, איתו בזמנו. כל אשר תפנה, תסכים ותצליח, אמן ואמן. איך השם? משה בן לאה. משה בן לאה יקר, אשריך. איזה קבלה, משה היקר? לחזק, להתחזק בדרך ארץ. אמן, בתורה בירת שמיים, כן. ואהבת לך כמוך לעבוד על הדברים. אשריך, הבן אדם לחברו, ואהבת לך כמוך, השם יגזור עליך חיים טובים. שפע תורה וירת שמיים, ברכה פרנסה, הצלחה. אתה שלום, האישה, הילדים, כל אשר לכם שלום. בביתכם, כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו, אמן ואמן. אמן. אמן. איזה קבלה הצדיק הזה? להתחזק בלימודים. חזק וברוך. כפיים, רבותיי, להתחזק בתורה. בלימודים, השם יגזור עליכם חיים טובים, תורה וירת שמיים, שתהיה צדיק וקדוש כמו הבן איש חי, אמן. אמן. אמן, כן יהי רצון. איך השם? אורן בן ציפורה. אורן בן ציפורה. השם יגזור עליך חיים טובים. כן, צדיק, איזה קבלה? ניגוד הורים ולהיות צדיק כמו הרב, הברית. אמן, יהי רצון, יותר מאוד, אמן. אל שדי יברך אתכם לחיים טובים מאושרים, גזרות טובות, חיים טובים, פרנסה, ברכה, הצלחה וסייעתא דשמיא, ואל שדי ימלא כל מי שלא נבחם לטובה. אמן ואמן, כן יהי רצון. נעשה עוד מלכות שמיים ונאמר קדיש. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים,
אנא אדונה יושיע, אנא אדונה יושיע, אנא אנא אדונה יצליחה, אנא אדונה יצליחה, אנא אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיגר אבל לדור מצוות שנאמרנו לה חפץ למען צדקו יגדין תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מני ורח ירעותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי חי יכון ויום יכון וחי את הכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב ואימרו אמן השמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ודרומה מתנשא ויתעדר ויתעלה ויתעלה לשמי דקודשה וריחלו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמיד התלמידיון דעסקין בוראידה קדישתה עדי ועטרדן ותיבו כל אתר ואתר יהיה לנה עולון וכון חינה וריז דבר רחמם מן קודם אמר ישמי אברה ואמרו אמן אשל אמר רבה מן שמיה חיים בסבר מישועה ונחמה משזה ואפוה גולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עשה שלום עם רומם וברחמה ויעש שלום עלינו ועל גולם ישראל ואמרו אמן מעריכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אל שאתה יברך את כולם לחיים טובים הצלחה בכל תודה רבה לכולם בהצלחה